כמה זמן לוקח לבדוק חמץ? מינימום חצי לילה. כמה זמן לוקח לבדוק חמץ? עד שאני לא מוצא, אני לא נרדם. צריך להם לחפש את הרשת הרוגים. הקיבת הזה יש בשלב יש בעיה יותר. מה? ואתם יודעים ביום רביעי, שבוע הבא? רעיון מצוין, יש לי שיעורים קבועים ביום רביעי, מה? יהיה לך חופש, מה קרה? תחפש את הפירורים כל הלילה עד שתמצא. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת ויקרא, שנת תשפ"א, מתחילים את חומש תורת כהנים, החומש השלישי בסייעתא דשמיא. נתחיל ברשותכם בתחילה בענייני הקורבנות, ואחר מכן נעבור לעסוק בענייני הפסח, משום ששבוע הבא לא יהיה שיעור לבדיקת חמץ. אז נעסוק היום בעזרת השם בענייני הפסח וכמובן גם בענייני הבחירות. בראש ובראשונה נפתח בדברי הרמב"ן בפרשת השבוע. הרמב"ן כדרכו בקודש בכל חומש וחומש בתחילתו כותב הרמב"ן במה עוסק החומש. כך הוא כותב בספר בראשית, כך הוא כותב בספר שמות. למי שזוכר, כותב הרמב"ן שחומש שמות נקרא חומש הגלות והגאולה. הוא קורא לספר בראשית ספר היצירה, ספרם של אבות, והחומש הזה נקרא חומש תורת כהנים. כותב הרמב"ן, והוא תורת כהנים ולוויים, ויבאר בו ענייני הקורבנות כולם ומשמרת המשכן. כי כאשר היה ספר הגלות והגאולה ממנו, כמו שהיה ספר הגלות והגאולה, הכוונה חומש בראשית, והשלימו בעניין אוהל מועד, הרי החומש של גלות והגאולה היה אמור להסתיים בפרשת משפטים, קיבלנו עוד תרומה, תצווה, כי תישא ויקל פקודי על כל ענייני המשכן, והשלימו בענייני אוהל מועד וכבוד השם אשר מילא את המשכן, ציווהו בקורבנות ובשמירת המשכן, שיהיו הקורבנות כפרה להם ולא יגרמו האבונות לסילוק השכינה, וציווה בכהנים הניגשים אל השם שיתקדשו, שהזהיר, אומר הרמב"ן, שהזהיר על טומאת מקדש וקודשיו, וגם שלא יהרסו לעלות אל השם, כמו שנאמר, דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בחולת אל הקודש מבית הפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות, כי בענן הראיה על הכפורת. כי אזהרת פן יהרסו אל השם לראות ונפל מנורה, ואחר כך יגדיל המשכן כהגבלת הר סיני בעת היות שם כבוד אלוקי ישראל. הרמב"ן אומר שכמו שהוא כותב לנו בתחילת פרשת תרומה, שהשראת השכינה שהייתה על אוהל מועד הייתה מעין השראת השכינה שהייתה בהר סיני, אז כמו שבהר סיני היו צריכים להגביל את ההר, לא כל אחד יכל לגשת אל ההר, ורק משה ואהרון הזמינו אותם ושבעים זקנים, ולמשה אמר עלה אליי אתה ואהרון נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל, יש מי שמותר לו לגשת, יש מי שאסור לו לגשת, ולכן העניין הזה של המשכן והקדושה בו נאמר כאן בתחילת החומש הזה. כותב הרמב"ן, והנה רוב הספר הזה בקורבנות, בתורת הקורבנות והמקריבים, במקום שיתקרב אליו ויבואו בו קצת מצוות נגרות עם אלה. אומר הרמב"ן, מעבר למצוות הכהנים יש כאן דיני קורבנות ועוד כמה וכמה מצוות שנגררות אל החומש הזה, כמו למשל שמיטה, כמו למשל יובל, שנמצאים בפרשת בהר, ועוד כמה וכמה פרשיות שלא קשורות דווקא לכהנים, נמצאות בפרשיית החמות, קדושים, כמה וכמה נושאים. בהמשך הדברים, שואל הרמב"ן, למה ציווה הקדוש ברוך הוא להביא קורבנות? מה זה העניין שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא קורבנות? אומר הרמב"ן, כולנו יודעים שקורבנות דבר חשוב מאוד, הקוראה אומרת שקורבנות עושות לריח ניחוח להשם,
כולנו יודעים מה שנאמר בתורה. הרמב"ן פותח לבאר את הדברים בדברים המפורסמים של הרמב"ם ממורה נבוכים. הרמב"ם ממורה נבוכים כותב שהיות ועם ישראל היו מסתובבים ליד כל עובדי עבודה זרה, כמו במצרים שכולם עובדים לטלה, והמצרים עובדים לקורבן לטלה, לכבש, והכסדיים שישראל היו גרים אצלהם, הם היו עובדים לסעירים, הוא אומר, ואנשי הודו עד היום הזה, הוא אומר, עובדים לפרה, וכאשר פרה עוברת את הכביש, הידוע לכולם שהתנועה עוצרת בהודו, ואם פרה נכנסת לאיזה חנות ירקות ואוכלת שם את הירקות, החנות הזאת זכתה בבינגו, כי כולם באים לקנות שמה, כי האלוהים היה שם בביקור. ולכן, העבודה זרה שלהם עד היום זה פרה, כך כותב הרמב״ם. בלי התיאור הזה של הקנייה הזאת, אבל הרמב״ם כותב שהעבודה זרה שלהם היה פרה, ויות ועם ישראל היה שם אצל עובדי עבודה זרה, וגרו שם בארצה מעולם, והאנשים האלה כולם עובדי עבודה זרה לבקר ולצון. לכן, כותב הרמב״ם, על כן ציווה לשחוט אלו השלושה מינים לשם הנכבד, כדי שיוודע כי הדבר שהיו חושבים כן בתכלית העבירה הוא אשר יקריבו לבורא ובו יתכפרו האבונות, כי כן יתרפו האמונות הרעות שהם מדווה הנפש, כי כל מדווה וכל חולי לא יתרפו כי הם בהופכו. היות שהם היו רגילים להקריב קורבנות לעבודה זרה, עכשיו יעשו את זה ההפך, לקחת את אותם קורבנות ולהתנתק מעבודה זרה ולהקריב קורבנות הקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שכותב הרמב״ם במוירה נבוכים. הרמב״ן צועק גוואלד כנגד הדברים של הרמב״ם, ואומר לא יכול להיות דבר כזה, שהקדוש ברוך הוא ציווה להקריב קורבנות רק היות ועם ישראל הקריבו לעבודה זרה, לכן העבירו את זה לקורבנות הקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות דבר כזה, אומר הרמב״ן, והרם דברי הוואי, ירפאו שבר גדול בקושייה רבה הנקלה יעשו שולחן השם מגואל, שאיננו רק להוציא מליבם של רשעים וטיפשי עולם. כל הקורבן הזה בא רק למטרה אחת, כי אנשים עבדו עבודה זרה, לכן אנחנו מקריבים קורבנות. הרי כתוב אומר על הקורבנות שהם ריח ניחוח להשם, ריח ניחוח להשם בזה שעבדו בקורבנות עבודה זרה, ועכשיו אומרים להשם, לא יכול להיות דבר כזה. והרמב"ן בא בשלוש שאלות נפלאות, הוא אומר איך יכול להיות שאתה אומר שקורבן בא לעקור עבודה זרה? הקורבן הראשון שכתוב בתורה זה קורבנו של הבל. הבל וקין הקריבו קורבנות. היה עבודה זרה בעולם? וראה שקין והבל היו כמה עשרות ימים בעולם, וכמה היה עבודה זרה? לא היה שום עבודה זרה. אמנם האדם הראשון הקריב לפניהם, אבל זה לא כתוב במפורש בתורה. זה כתוב בחז"ל שהוא הקריב קורבן שנאמר ותיטב להשם משור פר, מקרין מפריס. אז זה לא כתוב במפורש. אבל הקורבן של הבל, קין הביא קורבן ראשון והבל הביא אחריו, כתוב בפרקי דרב לזר, הבאנו את זה כבר פעם, שאדם הראשון אמר להם בערב פסח, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הזה כל העולם כולו אומר שירה, לכו תביאו קורבנות. אז קין הביא מפרי האדמה והבל הביא מבחורות צונו. על פי זה הם היו הראשונים שהקריבו קורבנות בתורה, וקורבנו של הבל התקבל וקורבנו של קין לא התקבל. זה לא היה שום עבודה זרה בעולם, על מה אתה מדבר איתי? לא היה שום שמץ של עבודה זרה. ולכן השאלה, על מה אתה מדבר, שזה בא לעקור עבודה זרה? שואל הרמב"ן, ונוח בצאתו מן התיבה, הרי הוא הכניס את התיבה מן הבהמה הטהורה, שבעה שבעה. למה הוא הכניס שבעה שבעה? כדי שיוכלו להקריב קורבנות. האם היה שם עבודה זרה? הוא יצא מהתיבה, לא היה שם שום דבר, חוץ משמונה אנשים, נוח ואשתו ושלושת בניו ונשותיהם, לא עובדי עבודה זרה, לא שום דבר. אז מה שייך עבודה זרה? שואל הרמב"ן. ועליו נאמר על הקורבן של נוח, כתוב, וירח השם את ריח הניחוח, וממנו אמר השם מליבו, לא אוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם. אז איך יכול להיות דבר כזה שאתה אומר שקורבנות באים לעקור עבודה זרה? ולכן אומר הרמב"ן, לא יכול להיות דבר כזה. והנה אומר בלעם הרשע, הקריב קורבנות, הוא הקריב לעבודה זרה? את שבעת המזבחות ערכתי ועל פר ועיל במזבח, ואין דעתו עלה לשלול אמונות רעות, לא ויסבה בכך, אבל עשה כן לקרובה אל האלוקים. כל מה שהוא רצה, שהקדוש ברוך הוא ישמע מה שהוא אומר, ולכן הביא את הקורבנות, כדי שיחול עליו הדיבור. ולשון הקורבנות הוא מלשון את קורבני לחמי לישי, וחלילה שלא יהיה בהם שום תועלת ורצון, רק שלילת עבודה זרה. הרמב"ן אומר, לא יכול להיות דבר שכל הקורבנות זה רק כדי לשלול עבודה זרה. ולכן אומר הרמב"ן, המסקנה שלי, שמטרת הקורבנות נועדו לכפרת עוונות. זו המטרה של הקרבת הקורבנות. עיקר הקורבנות נועדו לכפרת עוונות. כולנו נאמר בשבת הגדול עוד לפני, מי שנוהג, לא כולם נוהגים את זה,
נאמר בשבת הגדול את כל מה שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו מסיימים את הסדר, על אחת כמה וכמה כפולה מכופלת למקום עלינו, שהוציאנו ממצרים וכו' וכו', והגענו לסוף. ומה אנחנו אומרים בסוף? ונתן לנו את התורה, והכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה, בשביל מה? מה המטרה? לחפר על כל עוונותינו. אומר הרמב"ן, זה המטרה המרכזית, לחפר עוונות, בסיוק כשזה כתב בעל הגדה, שבשביל זה הקדוש ברוך הוא בנה לנו את בית הבחירה. עיקר הקורבנות נועדו לכפרת עוונות, ולכן כותב הרמב"ן, תשים לב שכל הקורבנות, רוב הקורבנות, הוא מדבר, נעשו לכפרת עוונות, ולכן תמצא שסדר הקורבנות באים לכפר על העוונות. למה? כותב הרמב"ן, וראו יותר לשמוע הטעם שאומרים בהם, כי בעבור שמעשה בני אדם נגמרים במחשבה, בדיבור ובמעשה, ציווה השם כי כאשר יחטא, יביא קורבן, יסמוך ידיו עליו כנגד המעשה, ויתוודה בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה, והקרעיים כנגד ידיו ורגליו של האדם העושים כל מלאכתו, ויזרוק אדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, כדי שיחשוב אדם בעשותו כל אלה, כי חטא לאלוקיו בגופו ובנפשו, וראוי לו שישפך דמו וישרף גופו, לולא חסד הבורא שלקח מנו תמורה, וכיפר הקורבן הזה. הקדוש ברוך הוא הסכים לקחת קורבן, היות והנשמה היא לא החלק החוטא. מה החלק החוטא? זה הנפש הבהמית של האדם. אז היות והבהמה שבאדם חטא, אתה לוקח בהמה תמורתה, ולכן אומר שיהיה דמו תחת דמו, נפש תחת נפש, וראשי איברי הקורבן כנגדו ראשי האיברים, והמנות שנותנים לכהנים להחיות בהם מורי התורה שהתפללו עליו. אומר הרמב"ן שהוא הדין גם לקורבן התמיד, תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים, גם הם באים לכפרת עוונות. תמיד של שחר בא לכפר על עוונות של לילה, ותמיד של יום בא לכפר על עוונות של התמיד של בוקר בא לכפר על עוונות של לילה, ותמיד של בין הארבעים מכפר על עוונות של יום, כדי שלא יבאר חס וחלילה מישהו בירושלים ובידו עוון, ואתה רוצה שכל הקורבנות האלה נועדו לכפרת עוונות. עד כאן דברי הרמב"ן. בא רבינו בחיי ושואל על הרמב"ן מיני ובי, איך אתה אומר דבר כזה שהקורבנות באים לכפר עוונות? אתה הרי הבאת ראיה כנגד הרמב"ם. מה הבאת כנגד הרמב"ם? הנה, אבל הביא קורבן, הנה יש לך, מי עוד הביא קורבן? יש לך נוח הביא קורבן, היה להם איזה עבירה? מה זה קשור לעבירות? שואל הרבנו בחיי. הנה, אבל הביא קורבן, למה? הוא ראה את אח שלו מקריב קורבן, אז גם אבל הביא קורבן. מה יש בזה עניין של המקרה? לא היה לו שום אבון. עד הרבה, האבון היחידי שהיה להבל, ברגע שירד השכינה על הקורבן, הוא הסתכל על השכינה, כתוב שזה היה הדבר שהיה לו איזה בעיה. אבל חוץ מזה, מה היה בעיה? נוח יצא מן הטבע, הייתה לו איזה עבירה? מה זה קשור לעבירות? לא קשור לעבירות. ויצחק אבינו שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעלות לעולם, היה לו איזה עבירה? מה זה קשור לעבירות? שואל הרבנו בחיי על הרמב"ן. לכן התשובה שכולם מביאים היא תשובה אחידה, והאמת היא שאפשר לדבר, ודיברנו כבר על חלק מהדברים, תשובתו של המהר"ל. המהר"ל נמצא בגבורות בפרק כ"ט, ומי שמבאר אותו בטוב טעם ודעת הוא הלשם שבו והחלמה. הוא מבאר אותו, והתשובה שלו מאוד פשוטה. אני אומר את זה בשפה שלנו כדי שנבין. ישנם בני אדם שרוצים, הם באים לבקר לשבת, או באים משהו להביא איזה הוקרה למישהו, אז הם קונים זר פרחים, נכון? אם זר פרחים זה דבר מקובל, חנויות פרחים ברוך השם מתפרנסות מזה. כשאדם מביא זר פרחים, מה זה אומר? זה אומר שהוא מביע את אהבתו לשני באמצעות החלק שנקרא צומח. אז אם אדם רגיל לבוא לשבת, יש אחד שמזמין אותו כל פעם לשבתות, כל שבת שנייה, כל פעם שהוא בא לשבת, הוא מביא מה? הוא מביא צומח. גם אם הוא מה שנקרא רוצה לשדרג את זה, מביא בקבוק יין, גם בקבוק יין זה חלק של הצומח. אז הוא מביא צומח, או מזה. אם הוא מה שנקרא רוצה להכיר טובה נצחית והוא קמצן, אז הוא קונה פרחים מפלסטיק סינתטי, וזהו מה שנקרא, הוא נותן לו פרחים דוממים, הוא אומר לו, תשמע, במקום שנאביא לך כל שבוע 100 שקל, קח את זה ויהיה לך מזכרת ל-70 שנה, כל פעם תרטיב את זה, וזה יהיה לך כאילו הבאתי את זה. אז הוא לוקח את הצומח, הופך אותו לדומם, ואומר, זה יהיה לך המתנה. יפה, אז יש אפשרות להביא דומם, ויש אפשרות להביא צומח, יש אפשרות להביא חי. אם אתה הולך ואתה לוקח, מביא לבן אדם, עשית לו דגים, עשית לו נסיכת הנילוס גדול, כל מיני זה סלמון גדול כזה מאושן, הבאת לו איזה מתנה, זה מתנה יפה מאוד, זה צומח, יש איזה גם ירקות, אז ברוך השם, נתת מתנה יפה שכוללת גם צומח וגם חי, נפלא ביותר. אבל יש מתנה שכוללת הכל, קורבן, כותב המהר"ל, אתה מביא לקדוש ברוך הוא את הכל,
גם את הדומם וגם את הצומח וגם את החי וגם את המדבר. את כל הארבעה פריטים שמזה מורכב העולם, שזה דומם, צומח, חי, מדבר, הכל אתה מביא לקדוש ברוך הוא, וזה בא להורות, כותב הרמב"ן, שכל הקורבנות נועדו להורות, כי הקדוש ברוך הוא יחיד בעולם ואפס זולתו. כי הקורבנות, כמו שהם להורות על אחדותו, שכל הנמצאים במדרגת רוממותו ומלאתו, נחשבים לאפס. הכל שב אליו שאין דבר נמצא זולת מחסדי השם. אבל באמיתת מציאותו הכל שב אליו ואין כאן בריאה כלל. וזהו שלמותו יתברך שאין מציאות זולתו. אומר הלשם, למה הכוונה? אומר הלשם דבר יפה. שאתה לוקח קורבן, מה מונח על הקורבן? כל קורבנך במלח תמלח, מה זה מלח? דומם. אחרי זה על הקורבן יש עצים, זה מה זה? זה צומח. אם אתה מביא סולת ונסחים, אז יש לך גם זה צומח. אחרי זה אתה מביא את הבעל החיים, ולא משנה אם זה יונה, אם זה תור, אם זה הכוונה לבהמה, אם זה סה, אם עז או שור, מה שאתה מביא לקורבן, זה הבעל חיים, זה החלק הזה של החיים. והכהן שעושה את העבודה, הוא הבעל הבית שמביא אותו וסומך את ידיו, זה המדבר. אז אתה מביא לקורבן את כל ארבעת החלקים. מה אתה מביא? דומם, צומח, חי, מדבר. הכל נמצא שם. ממילא למדנו כאן יסוד נפלא בעבודת השם, שאתה מביא קורבן, אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז אתה לא מביא רמתנה רק מהצומח, אתה לא מביא רמתנה רק מהחי, ואתה לא מביא דומם, אתה מביא את הכל. ומה אתה בא להביע בזה? רבונו של עולם, אני נותן את כולי. הכל נמצא שם. האדם מה ניזון? האדם הרי ניזון מהדומם, שניזון מהחי, שהחי ניזון מהצומח, והצומח ניזון מהדומם. אז שבן אדם מביא את הקורבן, והוא המדבר עצמו, אז בעצם הוא כולל את הכל, הכל בא להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה המשמעות של קורבן. עד כאן הבאנו שלוש דעות, מה זה הקורבנות. הרמב״ם לעקירה מעבודה זרה, הרמב״ן לכפרת עוונות, והמהר"ל זה נועד כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז זה גם בענייני קורבנות אחרים, זה לא רק בקורבנות האלה, אלה הדברים שאומר הזה, כדוע כולם שרבינו בחיי לא כל כך מקבל את דברי הרמב״ן, והוא שואל עליו, מיני ובי, הוא אומר, הנה יש לך קורבנות של החגים, והנה יש לך קורבנות שלא קשורים בכלל, קורבן תודה, לא קשור לחטאים, מה זה נוגע לחטאים? אלה השאלות שיש לנו מסביב לעניין הזה, הבאנו את זה רק פשוט כדי להיכנס לסוגיה. יש גם קורבן חטאת, אמרתי, יש קורבן חטאת, אבל הוא אומר שהעיקר הוא חטאת. העיקר זה לא חטאת, על פי זה אומר הרבנו ברכי, העיקר הוא לא חטאת. יש קורבנות מועדים וקורבנות חגים, ויש לך אישה שמביאה קורבן תודה ותורת היולדת. לא, הקורבן חטאת, מי אמר לך שהעיקר הוא קורבן חטאת? הרמב"ן נוקט שכן, והבאנו זה ראיה שזה נכון, לכפר על כל עוונותינו, אתה רואה שמטרת הבריאה, לכפר על כל עוונותינו, הבאנו לכל דבר את הראיה שלו. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך קורבן פסח. קורבן פסח, גם הרמב"ן וגם רבינו בחיי וגם המהר"ל, כולם יודעו שקורבן פסח מטרתו לעקור עבודה זרה. זה המטרה שלו. אני מדבר על פסח מצרים, לא על פסח דורות. בפסח מצרים הייתה כוונה אחת בקורבן. משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. זה העבודה שיש לנו. העבודה שיש לנו במצרים היה לקחת מעבודה זרה. יוצא שגם הרמב"ן שצועק גבל, צועק חמאס על הרמב״ם, איך אתה יכול לומר שזה בא להכירת עבודה זרה? גם הוא מודה שבקורבן פסח זה בא לעקור עבודה זרה. מה שרשי אומר בשם חז"ל, משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה. ולא רק זה, הרי כתוב שמשה רבינו אמר לו, מה, אנחנו ניקח שה ונקריב על אותו קורבן? איך יכול להיות דבר כזה? נסבח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו, הם יהרגו אותנו, ניקח את העבודה זרה שהם יהרגו אותנו. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, עד שלא ישחטו את העבודה זרה וישימו את הדם שלו על הדלתות ועל המשקוף, עד שלא ישחטו אותו באמצעות צלי אש, זה יסריח בכל מצרים, הם לא יוצאים, הם לא יוצאים מכאן. התנאי ליציאת מצרים הוא דבר אחד. מה התנאי? דבר ראשון, עוקרים עבודה זרה. עם ישראל הלהוט אחרי עבודה זרה, עם ישראל עבד עבודה זרה, אז זה מילא הדרך האחידה לעקור אותם, לבזות אותם ולעקור את זה מתוככם, לכן היו צריכים לקנות את זה 4 ימים קודם, ולקשור את הסלק הרי המיטה, כל זה שלבים בעבודת השם כדי לעקור את העבודה זרה. נפלא ביותר. ולכן, כותב בעל הטורים בפרשת בו, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, אומר בעל הטורים ג' במסורה. 4 פעמים כתוב במסורה, ולא ייתן. אחד פרשת בו, ולא ייתן המשחית לבוא. הפעם השנייה נאמר דווקא בפרשת השבוע, בסוף פרשת ויקרו, ולא ייתן עליה לבונה לגבי קורבן חטאת. הפעם הבאה כתוב, ולא ייתן עליה לבונה, גם אצל האישה הסוטה שמביאה קורבן סוטה. כותב בעל הטורים,
נאמר כן ולא ייתן לגבי חטאת, לומר שבזכות הקורבנות ניצלו ממצרים. איזה קורבנות ניצלו ממצרים? איזה קורבנות? קורבן אחד הקריבו במצרים. מה הקריבו? שיצאו פסח, זה הקורבן. יוצא שבזכות המצווה הזאת יצאנו ממצרים. אלמלא עם ישראל עשה את הפסח, לא היינו יוצאים. זה מה שכתוב. ולא ייתן עלי לבונה, נאמר אצל נשים, שבזכות נשים צדקניות יצאו ישראל משם, ולא עשו כמעשם. עד כאן הדברים שכותב גם בעל הטור. אם יוצא שזכות הפסח יצאנו ממצרים, בזכות זה יצאנו, וזה העניין של קורבן פסח. יוצא שגם הרמב"ן שאומר שלא ייתכן שהפכנו את תולחן השם מגועל, ונאמר שמה? שאנחנו מביאים קורבן פסח בשביל מה? מביאים קורבנות כדי לעקור עבודה זרה. אומר הרמב"ן, לא יכול להיות. נוח הביא קורבן, לא עקר עבודה זרה. כאן אתה אומר, אני רוצה את הקורבן הזה כדי לעקור עבודה זרה. זה מה שכתוב. נכון, לעקור עבודה זרה, הרמב"ן יכול לחלוק בכל מקום. בפסח, גם הוא מודה שזה נעקור עבודה זרה. מה שואל הרמב"ן? אחד השאלות ששואל הרמב"ן, איך אתה יכול לומר שזה בא לעקור עבודה זרה, כשכתוב, אישי ריח ניחוח להשם. לא יכול להיות אישי ריח ניחוח להשם, הכרת עבודה זרה. אבל תראה דבר מעניין, שבקורבן פסח לא נאמר אישי ריח ניחוח להשם. בקורבן פסח אין אישי ריח ניחוח להשם. למה? כיוון שהקורבן הזה נועד לעקור עבודה זרה. ולכן כותב הנציב והעמק ברכה, שייתכן, כך הם כותבים, שיהיה אפשר להקריב קורבן פסח גם לאחר החורבן. למה? כי כתוב בתורה בפרשת בחוקויסאי, והשימותי את מקדשכם, ולא אריח בריח ניחוחכם. פירוש דבר, הקדוש ברוך הוא יחריב את בית המקדש, ולא יהיה קורבנות לריח ניחוח. אבל קורבן שאין בו ריח ניחוח, כמו קורבן פסח, יהיה אפשר להקריב אותו. כך אומרים, לא משנה, זה נדחה. אבל הרעיון מובן, כי הקורבן הזה של פסח נועד להכירת עבודה זרה. נפלא. על פי זה רבותיי, בוא נלך ללמוד יסוד נפלא. אם אתה אומר שקורבן פסח בא לעקור עבודה זרה, בוא נלמד פסוק בפרשת בוי, פרק י"ב, פסוק כ"ח. וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה השם את משה ואת אהרון כן עשו. אומר רש"י, להגיד שבחן של ישראל, שלא הפילו דבר מכל מצוות משה ואהרון. עם ישראל עשה בדיוק מה שמשה ואהרון עשו. ומה כתוב כן עשו? אמרת, וילכו ויעשו. מה זה כן עשו? שאף משה ואהרון עשו כן. לא רק בני ישראל עשו, גם משה ואהרון עשו. שבח גדול. שואל הריבו מבעלי התוספות, ומה היה ואמינו שמשה ואהרון לא יעשו? לא הבנתי. הם אומרים לעשות והם פטורים? מה פתאום, מה הדבר הזה? מה המונח בזה? זה לא ממשלה שאומרים לך צריך להיות, לעשות ליל הסדר גרעיני, והם כולם הלכו למפלגה הגרעינית שלהם. פירוש דבר, לא, הם אומרים, משה ואהרון אומר לעשות. אז הוא עושה, מה? למה שלא יעשה? מה המונח כאן? אז בא הריבו ואומר דבר נפלא. הייתי אומר שקורבן פסח זה רק למי שהיה בשיעבוד במצרים. מי שלא היה בשיעבוד במצרים לא צריך להביא קורבן פסח. לכן אומרים חז"ל, לא, גם משה ואהרון שלא היה בשיעבוד מצרים. למה? כי כתוב בתורה, לכו לסבלותיכם, אומר שם רש"י, לכו למלאכתכם. למה? כיוון ששבט לוי לא היה בשיעבוד מצרים. שבט לוי לא היה בשיעבוד מצרים. אז הייתי אומר שמי שלא היה בשיעבוד לא צריך להביא קורבן פסח, כמה שמלן שגם משה רבינו ואהרון שלא היו בשיעבוד כן הביאו קורבן פסח, נפלא. שואל הספר לב טהור, שאלה נכונה מאוד, בסדר, לא היו בשיעבוד מצרים, אבל גם מי שלא היה בשיעבוד מצרים היה בכלא. היציאה ממצרים זה יציאה מכלא גם למי שלא היה בשיעבוד. מאיפה אני יודע שזה היה כלא? כי בשעה שמשה רבינו פגש את אהרון הכהן, הקדוש ברוך הוא אמר לאהרון, צא לקראת משה רבינו המדברה, הוא אומר, תפגוש את אח שלך. הוא בא לשם, הוא מוצא את משה רבינו עם שתי תינוקות. שואל אותו, מה זה? אז הוא אומר, זה אשתי והילדים. הוא אומר, בשביל מה הבאת? מה הבאת אותם? אמר לו, על הראשונים אנו מצטערים. מה אתה מצטער? אם אתה נמצא במצרים במלונית, מה אכפת לך? שייכנסו, למה לא? אם אתה נמצא בבית מלון. סימן שמה? שגם שבט לוי שהיה במצרים, למרות שהוא לא עבד, הוא נמצא בשיעבוד, הוא נמצא בכלא, הוא לא יכול לצאת. אם הוא לא יכול לצאת, אז זה הרגשה של כלא. אז לכן גם הם צריכים להביא את את מה הווה אמינא שהתורה כותבת לנו, וילכו ויעשו, מלמד שגם משה ואהרון עשו? התשובה פשוטה. הייתי אומר דבר אחד. הייתי אומר שמה שכתוב ששבט לוי לא יצטרכו, כי הרמב״ם כותב ששבט לוי היה השבט היחידי במצרים שלא עבד עבודה זרה. שבט לוי היה היחידי שמל את עצמו בתוך מצרים. אף אחד לא מל, כולם הפרו ברית מילה, כולם עובדי עבודה זרה. השבט היחידי, כותב הרמב״ם, שלא עזב את דרכו של אברהם אבינו, ולא עבד עבודה זרה ומל את עצמו, מי היה? שבט לוי. אז הייתי אומר שמה? שאם אתה אומר לי שקורבן פסח, מהו בפסח מצרים, מהו נועד לעקור?
עבודה זרה, אז מי צריך להביא את הקורבן הזה? רק מי שעובד עבודה זרה. שבט לוי שלא עבד עבודה זרה, ושבט לוי שמעל את עצמו, אז אין לו אפשרות לקחת, להרבב דם ברית ודם דם קורבן פסח. למה? הם לא עבדו עבודה זרה בכלל. מה זה קשור אליהם? אומרת התורה, אף על פי שהם לא עבדו עבודה זרה, גם הם מביאים קורבן פסח. וזה החידוש, והלכו ויעשו כן, שגם משה ואהרון עשו, למרות שהם לא עובדי עבודה זרה, ולא עבדו עבודה זרה, גם הם צריכים להביא. זה החידוש הגדול. טוב, נפלא ביותר. נשאלת השאלה, בשביל מה הם צריכים להביא? הם לא עבדו. אז אומרים תשובה, כך ראיתי בספר לב טהור, הוא אומר תשובה יפה מאוד. הוא אומר, בקורבן פסח יש פסח מצרים ויש פסח דורות. יש שני חלקים. בפסח דורות, הכוונה שהקריבו כל מה שהקריבו בבית המקדש, בבית ראשון, בבית שני, אתה לא הקרבת קורבן פסח כדי לעקור עבודה זרה. אתה הקרבת כי הקב"ה ציווה אותך להביא קורבן פסח. אין איזה קשר לעבודה זרה בכלל. שם בפסח מצרים היה עקירה מעבודה זרה. אבל בפסח דורות זה לא קשור לעבודה זרה. יוצא שאם אין לך עניין להקריב קורבן בגלל מה? בגלל עבודה זרה, אתה מקריב בגלל קורבן פסח הרגיל. בפסח מצרים היה לך גם עניין של עבודה זרה. משה ואהרון, שלא היה להם שום חיבור לעניין של עבודה זרה, הקריבו קורבן פסח, מדין קורבן פסח של פסח דורות. חוץ מזה, שגם שבט לוי צריך לשים דם על המשקוף ועל המזוזות. אם לא יהיה לך קורבן פסח, איך תשים דם על המשקוף ועל המזוזות? רק הקדוש ברוך הוא אמר, אם אני לא רואה דם על המשקוף, אני לא מדלג על הבית הזה. רק אם אני רואה את על המשקוף ועל המזוזות, אני רואה דם, וראיתי את הדם ופסחתי עליכם, אז גם שבט לוי צריכים דם. אז זה לא קשור לעניין של עבודה זרה. גם אם הם לא יהיו עובדי עבודה זרה, גם צריכים להביא את זה. למה? מדין פסח דורות. עד כאן הדברים, ובזה בעזרת השם נתחיל לבאר דבר נפלא ביותר. רבותיי, בפרשת בוי אומרת התורה שיש מצווה לפסח מצרים. כל אדם ששחט קורבן פסח, נמנו לו אנשים, המשפחה שלו, כל אחד נמנה. סתם הסיפור של המשפחה בפסח הוא דבר חג מיוחד, כל אחד עושה עם משפחה. אם אין לו משפחה, אומרת התורה, ואכל, הוא, שכנו, הקרוב אל ביתו, דברים נפלאים. בדרך כלל אתה אוכל את השכנים, כאן אתה אוכל עם השכנים. זה רבות הגדולה מאוד שיש לנו כאן בעניין הזה של קורבן פסח. נו, נעשה קורבן פסח בחגיגה גדולה, לוקחים את הדם, מקבלים את הדם בכלי שנקרא סף, ולוקחים אגודת אזוב משלושה קלחים. למה דווקא אזוב ולמה שלושה קלחים? כל דבר צריך ללמוד. מערבבים את הדם ושמים את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, כמו שאמר משה רבנו, או שאתה שם על המזוזות ואחרי זה המשקוף, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. בשביל מה זה נועד? אומרת התורה, אני אראה את הדם, אומר הקדוש ברוך הוא, ועל שתי המזוזות הוא פסח השם על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. טוב, נפלא ביותר. וכאן אני רוצה לשאול, כתוב בתורה, והיה אדם לכם לאות, אדם נמצא מבפנים, כך כתוב בחז"ל, ברש"י מביא את הדברים, אגם שרבי יצחק אומר במכילתא שאדם היה מבחוץ, כדי שהמעיים של המצרים יתהפכו, שיראו את הדם של האלוהים שלהם מבחוץ, ככה הוא אומר. אבל רש"י אומר, והיה אדם לכם לאות, מה זה לכם? לכם לאות ולא לאחרים לאות. אז אדם היה מבפנים. אם אדם מבפנים, אז מה זה קשור? והייתי את אדם, מה התשובה? הקדוש ברוך הוא לא צריך לראות את זה. זה לא שיש מסך, אם יש דלת רב בריח, הקדוש ברוך הוא לא רואה. גם אם יש רב בריח ורב זרועות, וכל הרבנים נמצאים על הדלת, לא יעזור שום דבר, הקדוש ברוך הוא רואה את אדם, גם כל הרבנים מכל החוגים וכל העדות על הדלת, הוא רואה מה נמצא בפנים. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אז בשביל מה צריך את אדם? אם בין כך ובין כך הקדוש ברוך הוא רואה, אז בשביל מה צריך את אדם? התשובה היא, ואדם לכם לאות, אתם צריכים לראות את אדם. אדם הוא בשבילכם. למה? אומר רש"י, כדי שהקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו עסוקים במצוות, שהמצוות תהיה חלק מאיתנו, שאנחנו עסוקים במצוות, לוקחים את קורבן פסח ועושים, שאנחנו נראה עסוקים במצוות. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לראות, את העסק שלנו בשמירת מצוות. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אני רק דבר אחד לא מבין. אם בשמירת מצוות, למה דם? הקדוש ברוך הוא יכל להגיד, שישימו בקופת צדקה של המאיר בעל הנס כל חצי שעה שקל. זה גם יהיה מצווה יפה מאוד. למה צריכים לשים דם על המשקוף? זו השאלה. שאלה נוספת, מה זה, למה צריך לשים דם על שתי המזוזות והמשקוף? מה, לא מספיק מקום אחד? למה צריך למרוח את כל המשקוף בצבע אדום? בשביל מה זה נועד? מה מונח בזה? התשובה, נאמר דבר אחד. הגמרא, אנחנו בעזרת השם נקרא בשבת, שהקורבנות שבעזרת השם, יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא להביא בעזרת השם כשיבנה בית המקדש במהרה, הכהנים עושים זריקת דם על המזבח.
כמה זריקת דם, איך זריקת דם, על קרן אחת, על שתי קרנות, על ארבע קרנות, יש מתנות שמעכבות, יש מתנה אחת מהן שמעכבת, ואת שערי הדם היה שופך על יסוד המזבח, כל מי שאומר כל בוקר איזו מקומן של זבחים, יודע בדיוק מה צריך לעשות, נפלא ביותר, הכל בסדר גמור. אומרת הגמרא, מסכת פסחים דף צדיק וב, כמו שכל מזבח בקורבן אתה לוקח את הדם ושם את הדם על המשקוף ועל המזוזות, אותו דבר גם במצרים היה שלוש מזבחות. מה היו שלושת המזבחות? המשקוף ושתי המזוזות היה שלוש מזבחות, ועל כל מזבח צריך לשים דם, לכן שמים דם. למה? כי הבאת קורבן פסח, את האמורים שנמצאים בקורבן פסח מצרים אתה לא יכול להקריב. למה? כי לא יש שם מזבח. אבל לגבי הדם שאתה צריך לשים על קרנות המזבח, זה אתה יכול לשים על המשקוף, שלוש מזבחות היה שם. זוהי שיטתו של רבי יוסף בפסחים דף צדיק וב. במחילתא מובאת דעה נוספת של רבי ישמעאל, ארבעה מזבחות היו שם, לא שלושה אלא ארבעה. הסף היה מזבח אחד, ועוד שלוש, המשקוף ושתי המזוזות. דעתו של רבי ישמעאל. נזכור את המחלוקת הזאת כי היא חשובה לנו. אז למה שמים דם? על פי מה שלמדנו כאן, כי זה מזבח. ועל המזבח שמים דם, נפלא ביותר. בא ספר אוזניים לתורה ואומר דבר נפלא. אתה יודע למה שמים דם? בגלל שאנחנו רוצים לעורר החמש שמיים. הולכת לבוא מידת דין, הקדוש ברוך הוא יורד למטה, כשהקדוש ברוך הוא יורד למטה זה דין. וכשכתוב בחז"ל שכאשר יורדים למטה והמשחית עובד, אינו מבחין בין צדיק לרשע. כדי לעורר החמש שמיים, אומר הספר אוזניים לתורה, שמנו דם על המשקוף. למה? אומר האוזניים לתורה, יש בני אדם רחמנא ליצלן חולה לב, נכון? אתה איך אתה יודע שהוא חולה לב? אתה רואה מיד סמל של נטלי, נכון? יש שם נטלי, מה אתה יודע? אתה מבין שהוא לא מתנדב במד"א, נכון? אחרת היה כתוב מד"א, מה כתוב נטלי? סימן שהבן אדם יש לו בעיה במשהו, זה, הוא מתופף יותר מדי חדק הלב, אז יש לו מנוי על נטלי, נפלא ביותר. אומר הספר אוזניים לתורה, אין יהודי במצרים שלא איבד ילד, אין יהודי במצרים שילד שלו לא נשחט, שילד שלו לא נזרק בדמו, פרור אחת בדם של 300 ילדים ביום. אתם יודעים מה זה 300 ילדים ביום? לשחוט! מי המצרי הזה שם הוא לקחת סכין ולשחוט את הראש של היהודים ולשפוך את הדם שלו לתוך אמבטיה? 300 ילדים ביום, 150 ילדים בבוקר, 150 ילדים בערב. מי זה? אתם מסוגלים לחשוב, תחשבו מה זה. וכמה ילדים נזרקו לתוך היאור? מחלוקת בחזר, כמה, יש דעה אחת שאומרת 60 ריבו ילדים נזרקו בתוך היאור. דעה אחת. יודעים מה זה 600 אלף ילדים? בא עם ישראל ואומר תשים דם על המשקוף, למה? כתוב אלוקים יבקש את הנרדף. ריבונו שלם, תזכור את הדם של הילדים שלנו, את הדם של ההורים שלנו. שמים דם על המשקופים במשך 86 שנה של עבודת פרך. תזכור את הדם שקרתו לנו איברים כאשר לא עשינו את העבודה, ובא מצרי נתן מכה והוריד לנו רגל והוריד לנו יד. קח את הדם הזה, שים על המשקוף, ריבונו של עולם, אנחנו נרדפים, תבוא איתם חשבון. אומר הספר אוזניים לתורה, לכן שמים דם על המשקוף ועל המזוזות, כדי לעורר החמש שמיים של אלוקים יבקש את הנרדף. בא המדרש ושואל, ולמה שלוש? אומר המדרש, אתה יודע למה שלוש? המשקוף כנגד אברהם אבינו ושתי המזוזות כנגד יצחק ויעקב, לכן שלוש. מדרש נוסף אומר, אתה יודע למה שלוש? המשקוף כנגד הקדוש ברוך הוא ושתי המזוזות כנגד מוישה ואהרון, נפלא ביותר. בא חזקוני אומר לו, צריכים לסמן את המשקוף, אז הקדוש ברוך הוא אמר לעשות למעלה ושתי המזוזות, זה יוצר את האות חטא. חטא זה סימן חותם חיים, הקדוש ברוך הוא אומר תחתמו כל מי ששם דם על המשקוף, כאן יש לנו חותם חיים, כל מי שנמצא כאן יצא חי. זה מה שכתוב כאן. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, באים חז"ל ושואלים שאלה עצומה. הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, קודם כל לשים את הדם על מה? על מה? הקדוש ברוך הוא אמר, קודם כל לשים את הדם על מה? על המזוזות. ואחר כך על המשקוף. מה אמר מוישה רבינו לעם ישראל? מה לשים? קודם כל על המשקוף ואחרי על המזוזות. משה רבינו שינה ממה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. באים חז"ל ושואלים למה? מה מונח כאן? הקדוש ברוך הוא אומר ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, ומשה רבינו כותב, ולקחתם אגודת אסוף וטבלתם בדם אשר בשר והגעתם אל המשקוף ושתי המזוזות. שואלים חז"ל למה הוא שינה? אז אני אומר דבר ראשון תשובה, אם אתה לוקח את השיטה שאומרת שדם על המשקוף ועל מזוזות היה כנגד הקדוש ברוך הוא ומשה ואהרון,
אומרים חזל שהקדוש ברוך הוא רצה לגדל את מוישה ואהרון, לכן הוא אמר לשים את הדם על המזוזות לפני המשקוף. אמר, אני לא חשוב, מוישה ואהרון חשובים. אז בבקשה, תשים את הדם על המשקוף, על המזוזות. מוישה רבינו אמר, מה? קודם כל הדם על המזוזות בגללנו? והקדוש ברוך הוא האחרון, חס וחלילה, לא יקום ולא יהיה. קודם כל המשקוף, קודם כל הקדוש ברוך הוא, אחרי זה אנחנו. כך כתוב בחזל, קליוקו, מוישה שקיינים ועוד, נפלא ביותר. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת להסביר מה השינוי הזה. אומר הקליוקו, תירוץ נפלא נוסף. היה מחלוקת בין הקדוש ברוך הוא לבין מוישה רבינו. מה המחלוקת? האם אנחנו צריכים לשוב לקדוש ברוך הוא ואחרי זה הקדוש ברוך הוא יקבל אותנו, או שאנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שהוא יפתח תחילה? אם אנחנו פותחים תחילה, איפה זה בא לידי ביטוי? האם שובו אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, ואחרי זה מה? השובו עליכם. או היסוד הנפלא הנוסף, אומר עם ישראל, השיבנו אבינו, קודם כל אתה תחזיר אותנו, אנחנו נחזיר. אז הקדוש ברוך הוא מה אמר לשים על המזוזות, אומר אתם צריכים להתחיל. ומוישה רבינו אמר, לא, אתה ריבונו של עולם תתחיל. לכן הוא אומר, אני עושה על המשקוף שהוא כנגדך, אתה תפתח. וזה היסוד הגדול של השיבנו השם אליך. אם אתה תתחיל את הדם על המשקוף, אז ונשובה. טוב, יש לו עוד שתי תשובות, שמי שרוצה יעיין שם בכלי יקר, או שתי תשובות להסביר מה זה השינוי שישנם בין שניהם. רבותיי, היסוד הזה, שמוישה רבינו דואג לכבודו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא דואג לכבודם של כנסת ישראל, מופיע כמה וכמה פעמים בתורה. נזכיר אותם רק כדי לסבר את האוזן ולהיזכר. למי שזוכר, לא, שבת שעברה, זה הכל. פרשת ויקל שקראנו בשבת שעברה, מוישה רבינו מתחיל בפרשת ויקל בציווי על מה? על השבת. ויקל משה את כל עדת ישראל ומצווה אותם על השבת. בפרשת כי תיסו, קודם כל הקדוש ברוך הוא מדבר על המשכן ואחרי זה על השבת. השבת היא השנייה. מוישה רבינו פותח במשכן, ואחרי זה שבת, פותח בשבת, ואחרי זה משכן. למה? אומרים חז"ל, המשכן הוא עדות למה? שהקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל וסולח לעם ישראל. אז זה המשכן. לעומת זה מה? השבת, אנחנו מעידים כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, מעידים על הקדוש ברוך הוא. אז מה המחלוקת? המחלוקת היא, הקדוש ברוך הוא אומר לי יותר חשוב עם ישראל, להודיע שאני מוחל לעם ישראל על חטא העגל, אז אני מוחל על זה. משה רבינו מה אומר? יותר חשוב לי שבת, להורות שהקדוש ברוך הוא כששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. זה המחלוקת. איפה מצאנו את זה עוד פעם? מצאנו את זה במלחמת מדיין. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו מה אומר לו? צאי לכם ללכת לנקום את נקמת השם, נקמת בני ישראל מאת המדיינים. הקדוש ברוך הוא מה מקדים את מה? את בני ישראל. מה אומר משה רבינו לעם ישראל? ללכת לנקום את נקמת השם במדיין. הקדוש ברוך הוא מחשיב יותר את הנקמה של מי? של בני ישראל. ומה עם ישראל מחשיב את הנקמה של מי? של השם. פירוש דבר שמה? כל אחד מייקר את כבודו של השני. בעזרת השם, בעוד 10 ימים יהיה פסח, אנחנו קוראים לחג הזה, איך קוראים לו? חג הפסח. איך הקדוש ברוך הוא קורא לחג הזה? חג המצות. למה חג המצות? כי הקדוש ברוך הוא משבח אותנו מה שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. יצאנו במצרים בלי יכולת לצאת, אכלנו מה, איך שיצא, חטפנו את המצות ורצנו לפני הקדוש ברוך הוא, מבחינת מושכני אחריך ונרוצה. ואנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא על מה? שהוא פסח על בתי בני ישראל במצרים ונוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. אז אנחנו קוראים לחג הזה בשם חג הפסח, והקדוש ברוך הוא קורא לחג הזה בשם חג המצות, כל אחד קורא לו בשם שלו, נפלא ביותר. טוב, לאחר הדברים האלה בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים להתחיל את השיעור ולבאר דבר נפלא ויסוד גדול בעבודת השם, ויש לנו כאן דברים נפלאים ביותר. אני מבקש בבקשה, תתרכזו, עדיין לא ניקיתם את הבית, אני רואה שכולם מרנים, סימן שעדיין לא התחלתם לנקות, אז בעזרת השם בוא, אם אפשר, חצי שעה, 40 דקות קצת להתרכז ברעיון נפלא ביותר שמצאתי בכתבי הארי הקדוש, ויש לנו כאן רעיון נפלא לליל הסדר, רעיון נפלא לעבוד עשה שם, ויהי רצון שהדברים יתקבלו על לב השומעים. כותב רבינו בחיי, מה שמים דם? לוקחים אגודת אזוב ומה עושים? צובעים מלמעלה עד למטה? איך עושים את זה? כותב רבינו בחיי, הקדוש ברוך הוא ציווה לכתוב שם הוויה על הדלת. יו"ד קיי וו"ד קיי, זה הקדוש ברוך הוא ציווה. איך? כי הרי רבי ישמעאל אומר במדרש שכמה מזבחות היו במצרים, כמה היה? 4. אז בסף, שהוא כלי קטן, היה כתוב האות יו"ד. במזוזה היה כתוב האות ה', למעלה למשקוף היה כתוב וו, ועל הצד השני היה כתוב ה'. ביחד, בארבעתם היה כתוב?
אומר רבינו בחיי, זה מה שכתוב, והיה אדם לכם לאות. מה זה אות? אותיות. אמר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תכתוב לי אותיות, זה מה שאני רוצה. מה תכתוב? בסף תכתוב ליוד, על המשקופי, על המזוזה הי, על המשקופיו, ואחרי זה עוד משקופי, שם יוד קי וו קי, נפלא ביותר. ולכן הוא אומר, ולא ייתן על המשחית לבוא, כי המשחית רואה ששם שמיים נמצא על הדלת, הוא לא ייכנס, הוא לא יעיד להיכנס, כי שם שמיים נמצא על הדלת. עד כאן הדברים. כותב רבינו בחיי, וזאת הכוונה שצריך לכוון בארבע כוסות. כשאתה שותה כוס ראשונה, תחשוב כנגד יוד של הוויה. וכוס שנייה, כנגד ה' של הוויה, בכוס ברכת המזון כנגד ו' של הוויה, והכוס האחרונה, הכוס הרביעית, ישפוך חמתך, ישפוך חמתך כנגד אות ה' עם מידת הדין. ועוד ייתכן הוא אומר, כי אות אדם מרמז לחיים ולמוות, מיטה לבכורות וחיים לישראל. עד כאן דברי רבינו בחיי בקצרה. במושב זקנים לבעלי התוספות, הוא כותב אותו דבר, רק למנדה אמר שהיה לא ארבע מזבחות במצרים, אלא כמה מזבחות היו? שלוש מזבחות. נו, אז איך כותבים שם הוויה? אומר הספר מושב זקנים, הקדוש ברוך הוא אמר לכתוב שני יהודים בשתי המזוזות וו' על המשקוף. איך זה שם הוויה? כי אם אתה לוקח יהוד, הגימטריה של יהוד, כמה זה? עשר. ואתה לוקח עוד יהוד, כמה זה? עשר. וו' על המשקוף, כמה זה? שש. עשר, עשר ושש, כמה זה? 26. מה הגימטריה של שם הוויה? 26. אז הוא אומר למאן דאמר שאומר, רבי יצחק שאומר בגמרא במסכת פסחים, שכמה מזבחות היו? שלוש. באמת היה אדם לכם לאות. הוא אמר לכתוב אותיות. איזה אותיות? יוד על משקוף אחד, יוד במשקוף השני, וו' מלמעלה. נפלא ביותר. אומר רבינו מושב שכנים לבעלי התוספות. ואתם, בני שהשם יתברך אמר לו, שישים אדם בזה הדרך. שירומת לשמו ברוך הוא שני יהודים כשתי מזוזות, ועוד ו' במשקוף, הולך הו', כמו שם יוד קי וו' קי. ואם יהיו שם, יתפחדו המזיקים להיכנס, יראו איזה המזיקים לא יקצו. ומשה חשש לכבודו של הקדוש ברוך הוא. משה רבינו פחד, למה? אם יהיה כתוב שמו שאינו ראוי, במקום של מצרים מלאה גילולים. עם ישראל עוזב את מצרים, מחר מצרים, עם ישראל לא פה. מה נשאר על הדלת כתוב? השמות של הקדוש ברוך הוא, להשאיר למצרים את השמות של הקדוש ברוך הוא על הדלת, כדי שישחיתו את שמו של הקדוש ברוך הוא כשאנחנו יוצאים, לא יכול להיות. אז מה משה רבינו אמר? אם הקדוש ברוך הוא אומר לכתוב מה? קודם כל על המזוזות ואחרי זה על המשקוף, זה כתיבת שם השם כסדרו, הוא אומר. אבל אם משה רבינו שינה ואמר קודם כל משקוף ואחרי זה שתי מזוזות, אז זה כתיבת שם השם שלא כסדרו. כתיבת שם השם כלא כסדרו, אז זה לא קשר. כתוב שם, אבל לא כשר, אז זה לא ביזיון. לכן התחכם משה רבינו לעשות את זה, כדי שלא יהיה שם השם כסדרו. כך מביא דעת כנים בעלי התוספות. טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. עוד כותב הדעת כנים, מפני שהשם יתברך אמר למשה רבינו, מפני ששתי מזוזות רומזים למוישה ואהרון, והמשקוף רומז לקדוש ברוך הוא שהוא עליון, ורצה לומר שבזכותכם ובזכותי יגאלו. והורה הקדוש ברוך הוא בזה אינוותנותו שהקדים את המזוזות לפני המשקוף. ומוישה רבינו אמר חלילה שנקדים את זכותנו מכפניו. והפך משה רבינו ואמר קודם כל משקוף ואחרי זה מזוזות. נפלא ביותר דברי מושב זקנים. בא רבינו אפרים מבעלי התוספות ואומר, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות. שאל השואל, הנה השם יתברך ציווה למשה שייתן אדם על שתי המזוזות ועל המשקוף. ומדוע לא שמר משה מצוות השם ושינה את דבריו וציווה לישראל שיתנו אדם על המשקוף קודם ואחר כך שתי המזוזות ואפר דברי אלוקים חיים? כותב רבנו אפרים, חלילה למי שנאמר בו בכל ביתי נאמנו שישנה מדברי השם אפילו כחוט השערה, חס וחלילה. אלא מה? אלא הוא עליו השלום היה מדקדק מאוד וכל מחשבותיו בקדושה וטהרה, דע כי את השם יתברך היו כותבים הסופרים שלוש נקודות. ואילו היו ישראל נותנים אדם על שתי המזוזות ואחר כך על המשקוף, היו עושים אותו כדרך כתיבה טוב, היה בו קדושה, כדין של שמות הקדושים. והיה צריך כל אחד מישראל לנהוג קדושה, והיה ירא משה רבינו שמא לא ישראל טהורים, ולא יזהרו בכתיבת השם, ויהיו נאמשים על עצם כתיבת השם. אומר לנו רבינו אפרים, אם היו כותבים את זה כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, משקוף ואחרי זה, היום קודם כל המזוזות ואחרי זה משקוף, זה כתיבת השם וכתיבתו, וזה סכנה גדולה למי שלא כותב בקדושה.
עד כאן הדברים של רבינו אפרים. ויש אומרים שחס על כבודו של מקום שיש שמו הגדול נכתב כדרך כתיבתו, שתי נקודות מלמטה ואחת מלמעלה, בארץ מצרים המלאה גילולים, ולכן ציווה שיכתבו שלא כסדר כתיבתו, וישימו נקודה אחת על המשקוף קודם, ואחר כך ישימו שתי נקודות למטה. ואין זה סדר הכתיבה, ואין בו קדושה כלל. אלה הדברים שמביא רבינו אפרים, מעין מה שהבאנו בשם מושב זקנים. בא הספר ציוני ואומר, כי ישראל היו משתמשים בשם השם. איך היו כותבים שם השם במצרים? היו כותבים יוד כנגד יוד, שני יודים, ויוד אחת מעליהם. מה שנקרא בצורה של משולש. זה הצורה, משולש, סגול הפוך, נפלא ביותר. והוא מה שנאמר בשם השם, טיף כנגד טיף וטיף עליהם. טיפה מול טיפה וטיפה אחת מלמעלה. והם כנגד, למה עושים שלושה יודים? כי השלושה יודים האלה כנגד יוד ספירות, יוד מאמרות ויוד דיברות. יפה. והם עשויים כנגד ג' הוויות, וזה סידורם. טיפה, טיפה וטיפה מעליהם. ומשה רבינו בצוואתו לישראל אמר להפך, והגעתם אל המשקוף ושתי המזוזות, יצווה שלא יכתבו בקדושה. למה? אם אתה כותב את זה קודם מלמעלה ואחרי זה הצדדים, זה לא יכתב בקדושה. והחסיד זל, הכוונה למשה רבינו, היה מונע לכתוב כן, לאלא מה? הוא אמר שלא יכתבו בצורה כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, כי אז זה כתוב כסדרו. נפלא ביותר. בא דרשות אבן שואב, תלמיד הרשב"א, ואומר דבר נפלא. כתבתי לבאר שצריך לשים שלוש הזיות על שתי מזוזות במשקוף, כנגד שלושה יהודים, אחת מכאן ואחת מכאן ואחת על גביהם. מה זה יהודים? אומר רבינו אבן שואב, היהוד הראשונה היא התחלה של הוויה, היהוד האחרונה היא אחרונה של אדנות, והיהוד העליונה שהיא החשובה מכולם, מה אמרנו? אחת מול אחת ואחת מעליהם, בצורה של משולש. ואחת מעליהם הזה, זה שם שנקרא א' ה' י' ה', היוד שלו. שלושה יהודים. ראשונה של הוויה, אחרונה של אדנות, ויש שם שנקרא א' ה' י' ה', היוד העליונה, והיא החשובה מהמשובחת מכולם, ולכן היא מעל השניים. דברי רבנו דרשות אבן שואב, בדרשות שלו, בפרשת זבוי. נפלא ביותר. ומה הרמז בזה? לעשרה מאמרות, לעשרת הדיברות ולעשרה אספקלריות המהירות, שהם שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ומשה הפך והקדים המשקוף לעניין של המזוזות. עד כאן הוא ממשיך הלאה, נעצור, זה מספיק לנו. טוב, נפלא ביותר. דבר ראשון אני רוצה לומר, דבר נפלא. אם אתם זוכרים, שהיינו ילדים, היה בחומשים, יכול להיות שיש את זה גם היום, אני לא מצאתי. פעם שהייתי ילד, היו כותבים בחומשים, כשרוצים שם השם, היו כותבים שני יהודים. אתם זוכרים? שני יהודים. שהיו כותבים לכתוב א', ל', ה', י', מ', אתם זוכרים איך היו כותבים את זה? היו לוקחים א', ומוציאים מהגב של א', מוציאים כזה מן אחד שעולה למעלה, לא עושים ל'. היו עושים א', עם שני ידיים, והיו מוציאים כזה ל' שיוצא מזה. מה זה? למה עשו את זה? אז אני זוכר, שהייתי ילד, שאלתי פעם את המורה שלי, למה לא כתוב י' כ' ו' כ'? למה כתוב י' י'? נפלא. אז התשובה שכל מי שאתה שואל אותו אומר, זה כדי שחס וחלילה לא יזרקו לגניזה, או זרקו מעל הרצפה, שלא יזרקו שם השם. אז אם כתוב י' י', אז זה לא פסוק מלא, זה לא אין שם השם. וא' ל', זה פתרון חלקי, כי יש שמות נוספים לקדוש ברוך הוא, שאתה כן כותב אותם. א' ל', כתוב. שין ד' י' כתוב, אז זה שמות כן כתובים, אבל הרוב זה שם של הוויה, ורוב זה שם של אלוקות, זה הרוב, אז זה כתוב, טוב, נפלא ביותר. אז המורה אמר, אני זוכר את זה טוב, הוא אמר ששני יהודים זה כנגד הוויה ואדנות, יוד ראשונה של הוויה ואחרונה של אדנות, כך הוא אמר לי בזמנו, עכשיו למדנו את זה במפורש, מה למדנו? שמה שאומר לנו, אמר אבן דרשות אבן שואב, יוד יוד, יוד ראשונה של הוויה, אחרונה של אדנות, ועליהם שם א' יוד ה', זה מה שנמצא כאן, והיא החשובה מכולם. טוב רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להתחיל עכשיו להיכנס לתוך עומק הסוגיה. רבותיי, שימו לב לדבר מעניין מאוד. אנחנו שבוע 10 ימים לפני חג הפסח. למי ששם לב, מצרים סובב מסביב לסיפור של דם. שמתם לב לעניין הזה? חוץ מזה שביציאת מצרים אומר הקדוש ברוך הוא לקחת אגודת אזוב ולשים על המשקוף ועל המזוזות דם,
ואמרנו עכשיו שמה שמים על המשקוף? שלוש יודים כנגד מה? יוד כנגד הוויה, ויוד כנגד ענות, ושם כנגד א' יוד ה', לשים על זה. חוץ מזה, תראו, הכל הולך בדם. אתם רוצים לראות? בבקשה. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך, ריבונו של עולם, אני אבוא ויגיד להם שאני גואל, לא יאמינו לי. לא יאמינו, לא נראה לך השם. מה אני עושה? אומר הקדוש ברוך הוא, מה יש לך ביד? אומר לו, מתה? יפה מאוד. קח את המתה, זרוק אותו על הרצפה. זרק אותו על הרצפה, מה נהיה ממנו? נהיה נחש, נכון? יופי. משה רבינו נבהל, ברח, אמר, תחזיק בזנבו, הכל בסדר גמור. אמר לו, מה? אבי ידך אל חיקך, והנה ידו מצורעת כשלג, נפלא ביותר. למה הוא לקח את הדברים האלה? למה להכניס דווקא את היד, נהיה מצורעת כשלג? למה לזרוק את המתה ולהפוך להיות נחש? למה? אם אתה אמרת, לא יאמינו לך, אם תגיד לעם ישראל שקיבלת צרעת, אז זה שאמרת שהם לא יאמינו, אז הם ידעו שמי שמדבר לשון הרע מקבל צרעת. אמרת לשון הרע, תפסת אומנותו של נחש, לכן המתה נפך להיות נחש. יפה, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. והיה אם לא יאמינו לך ולא ישמעו לכל האות הראשון, והאמינו, והיה אם לא יאמינו לשתי האותות האלה, ולא ישמעו לקוליך, מה תעשה עכשיו? ולקחת ממימי היהור, אתה כבר נמצא במצרים, במדבר אני לא יכול להראות לך את זה, כי במדבר אין יהור. אבל כשתבוא למצרים יש יהור, תלך ליהור, ותיקח מהיהור מים, ותשפוך אותם ליבשה. והיה המים אשר תיקח מן היהור, והיו לדם ביבשת. יפה מאוד. כאן במדבר אין מים, אני לא יכול להראות לך. אבל תלך ביהור, לא מהברז. נדבר איתך מהיהור, תלך תיקח מים, תשפוך אותם, יהיה לדם. שואל רשי, למה צריכים את זה? אומר רשי במקום, רמז להם שמכה ראשונה נפרה מאלוהם. המכה ראשונה הוא נפרה מאלוהים שלהם, לכן מה? הוא לא אמר לו, תיקח בבקשה מים מאיפה, מהגיגית שנמצאת בבית שלהם. מאיפה תיקח? מהיור. למה מהיור? כי היור היה אלוהים שלהם. יפה מאוד. רשי בפרשה סבוירו במכת דם שואל, למה הוא פתח במכת דם תחילה? מה אומר רשי? כיוון שהוא פתח במכה הזאת, כדי להלקות אל אלוהים תחילה, קודם כל ליקה את האלוהים שלהם, נפלא ביותר. אני רוצה לשאול אתכם שאלה יפהפייה. למה דם? בסדר, אתה מלכה את אלוהים תחילה. יש לי פטנט הרבה יותר טוב. מה יותר טוב? כי אבי הקדוש ברוך הוא למצרים ספינה איראנית, שתפתח את הפקק של הנפט. היה לפני שבועיים פה, שלוש, לא? הגיע פה איזו אונייה איראנית, פתחה את הפקק של הנפט, וכל החופים מהודו ועד כוש, הכל התמלא בזפת, וכל הדגים מתו, והלווייתנים מתו, והדוויה מתו, והברחשים מתו, ואפילו המצילים ברחו. נו, שום דבר לא נשאר. צריכים להפוך את העולם לדם. אתה רוצה לתת מכה? תפתח באר של נפט מלמטה, ברוך השם, מהנפט שנמצא שם אצל כל המצרים, תפתח באר אחת, יעלה הכל הצפה של נפט, הכל יש אחור, הדגים ימותו, כולם ימותו. דם. מה קרה דם? מה קרה? מידה כנגד מידה. כמה מידות כנגד מידות אתה רוצה כנגד מכת דם? אני יכול למנות לך על הרגע 15 במכת דם. הכל נכון. אבל אם אתה רוצה, אני יכול לתת לך גם תשובה למה זה יכול להיות שחור. אני יכול לתת לך כל מיני אופציות. למה צריכים כדי שהדגה תמות? למה הדגה תמות? כי הם לא נתנו לבני ישראל לפרוץ ולרבות כדגים, וכתוב והתגו לרוב בקרב הארץ. ולמה דם? כיוון שזרקו את הילדים לים ושפכו את דמם. ולמה דם? כיוון ששחטו ילדים. ולמה דם? כי לא נתנו לנשות ישראל לטבול. ולמה דם? כיוון שלא נתנו לישראל להתרחץ. אתה רוצה סיבות? חז"ל מונים רשימה שלמה של 15 סיבות לפחות. למה צריכים להיות מכת דם? הכל נכון! אבל למה צריכים לפתוח במכת דם? אתה רוצה לתת מכה לאלוהים שלהם, תפתח בצפרדע. מאיפה יצא הצפרדע? גם מהיהור. מה צריכים לתוח מכה דם? אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד להם שהאלוהים שלהם יחטוף מכה. הוא יחטוף מכה גם זה יתחיל בצפרדע. למה צריכים דווקא דם? מה הצבע האדום הזה תופס אותנו כל כך? רבותיי, זה כל כך תופס, שבליל הסדר אנחנו מדברים על מכת דם, תשמעו, פסוק בפרשס, כי סובוי, פסוק שעליו מבוססת הגדה של פסח. אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ויוציאנו השם ממצרים, אומר לנו בעל הגדה, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף וכולי. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף. הלאה, ביד חזקה, מה זה? זו הדבר
ובזרוע נטויה מה זה? זה החרב. במורה גדול מה זה? גילוי שכינה. ובאותות מה זה? המתה. במופתי מה זה? הדם. שנאמר דם ואש ותמרו יסושון. אתה יודע מה זה המושג הזה של מופתים? זה דם. וואו. מה המופת הגדול בדם? המופת הגדול בדם. אם אתם שואלים אותי איזה מכה הכי בומבסטית, איפה יש הכי הרבה מופתים? לדעתי מכת ברד. אני מאוהב בברד אהבת נפש. זה וחד מכה. לקבל צלחת קרח בתוכו הששית בוערת באש, סגור מלמעלה, יאנו אסכמוסי חם, כזה שתי קוביות קרח. עם שלאבת אש בתוכו, תח, מתפוסס על הראש, אתה מקבל גם קור, גם חום מכה אחת. זה משהו מדהים הדבר הזה. והמופתים, מה זה המופתים? זה אדם. המופתים זה בורון. קדוש ברוך הוא עשה שלום בין אש למים. מה זה מכה אדם? זה מופתים? ולא רק זה, בפרשת סקב כתוב, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים והיד החזקה והזרוע נטויה, אומר רש"י, והאותות, ויהי לנחש ויהי לדם ביבשת. רש"י לא מביא צרעת. מה רש"י אומר? לקחת מטה ולהפוך אותו נחש, יבשה, דם נהפך לדם, זה נקרא אותות. טוב, רבותיי, נפלא ביותר. אני לא חולק, צריך לעשות מכה דם, הכל בסדר גמור. למד את השמה, שהמכה הראשונה היא מכה דם, והקדוש ברוך הוא עושה דווקא דם, והקדוש ברוך הוא יש לו עניין בדם, ויעשה האות הגדולה, המופת הגדול, שהמכה הראשונה היא הדם, להלקוט את אלוהים בדם, לא בנפט, שלא יהיה שחור, שיהיה דווקא בדם. טוב, רבותיי, בא הארי הקדוש בשער הפסוקים, ושואל, למה דווקא מכה דם? למה דם? הוא גם יודע את כל הסיבות כולם, שהיה 10 סיבות, מידה כנגד מידה, והוא שואל, למה פתח במכה דם? טוב. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה מאוד פשוטה. ישנה גמרא במסכת פסחים בדף ס"ה עמוד ב'. בעזרת השם במהרה ייבנה את בית המקדש, ואם יש פה כהנים כדאי שיתכוננו לעניין הזה. כולנו יודעים כמה קורבנות היו מביאים לקורבן פסח, כך הגמרא מביאה שם בדף ס"ד, אומרת הגמרא שאגריפס המלך רצה לדעת כמה אנשים, כמה קורבנות הביאו לבית המקדש להקריב קורבן פסח בערב פסח. הוא נטע, אמר לכהן, בבקשה תן לי אפשרות לספור את הכליות. את הכליות של הקורבנות, כמה הוא ספר? 60, אומרת הגמרא, 60 ריבו זוגות של כליות. אז כמה זה בבודדים? 1,200,000, יפה מאוד. 1,200,000 כליות. וכמה כל, על כל כבש, כמה נמנו? אין לך כבש, אומרת הגמרא, שנמנו עלה פחות מ-10, מ-10 אנשים. רבותיי, 10 אנשים כפול 1,200,000 כליות, כמה אנשים זה? לא למדתם ליבה, כמה זה? כמה? כמה? 12 מיליון איש באו לירושלים לאכול קורבן פסח בסייעתא דשמיא, יש פה כהנים. תתכוננו לעבודה, אוטוטו במהרה ייבנה בית המקדש, צריכים לעבוד, הנה אדון כהן מלונדון הגיע, בבקשה, הוא צריך להתכונן להיות כהן גדול בבית המקדש. רבותיי, 12 מיליון. כל פעם היו שוטפים את העזרה, היו שוטפים את העזרה, היו עושים... משחררים את עושים הצפה של מים, מרימים את הפקק ושוטפים. אומרת הגמרא בפסוחים סמכי, שבחו לבני הארון שילכו עד הרכובותיהם בדם, היו הולכים קורבן פסח עד למעלה, עד הברכיים עם דם, אין להם מגפיים. הם הולכים יחפים, הולכים על דם, עד הברכיים, יפה. מה היו עושים? היו סוגרים את הפקק, כדי שהדם לא יצא החוצה, וסוגרים את אמת המים שבעזרה, בשעת הקרובה פרק, כדי שיתמלא העזרה בדם, וילכו הכהנים עם כרבותיהם בדם. שמעתם? חג הפסח הולכים. למה? שבחו לכהנים. אם זה דבר כל כך יפה, למה לא עשו את זה סתם שני וחמישי? שני וחמישי, אז לא יעקב אותם, אז יהיה 10 סנטימטר מים, מה? לא, לא טוב. לא, צריכים דווקא עד הברכיים? מה השבח הגדול? אז זה לא יהיה. אז יהיה 10 סנטימטר דם. לא. רק בפסח, סותמים את הפקק, הולכים אדם עד הברכיים. אתה מבין שבמצרים יש לך סיפור עם דם, זה לא כל שני וחמישי, זה לא כל ערב יונטה, בפסח הולכים עד הרכיים, וזה שבח לכהנים, זה לא שבח הוא לכהנים. רבותיי, בא הספר שערים ושואל שאלה מאוד יפה. קראנו בשבת שעברה פרשת החודש, נכון? פסוקים בפרשת סבוי. למה קוראים לזה פרשת החודש? אומר רש"י, למה קוראים את הפרשה הזאת? למה? כי יש שם דיני הפסח, וצריכים להתכונן לפסח, אומר רש"י. אז למה אתה קורא לזה פרשת החודש? מה? החודש הזה לכם, פסוק אחד.
החודש הזה לכם ראש חודשים, מצווה ראשונה שנשתבו ישראל במצרים. מה יש? מה קרה? חוץ מזה, למה אתה קורא לזה פרשת החודש? אתה אומר לי לקרוא לפני פסח, תקרא לזה פרשת הפסח, לא פרשת החודש. רבותיי, אלה הדברים ששואל הספר שערים. אני רוצה לשאול בעזרת השם עוד שאלה אחת. שואל המהר"ם שפירא מלובלין. בפרשת ראה אומרת התורה, שמור את חודש האביב ועשית פסח להשם, כי בחודש האביב הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה. שואל המהר"ם שפירא מלובלין, יצאנו בחודש האביב, מה זה משנה מתי יצאנו? יצאנו בראש חודש ניסן, אכפת לך אם זה חורף או אביב, למה אתה משנה לשמור את האביב? מה זה מונח בעניין הזה? מה זה משנה מתי יצאנו? יש לך תאריך מתי יצאנו, נכון, צריך לשמור שנה מעוברת, הכל נכון. אבל מה זה משנה? מתי יצאת? אומרת התורה, שמור את חודש האביב, עשיתי כי בחודש האביב, כי יצאת בתאריך הזה, מה זה משנה חודש האביב? חוץ מזה, שואל כבר רש"י, כתוב כי הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה, בלילה הוא הוציא אותנו, מתי הוא הוציא אותנו? ביום, פרעה אמר בבקשה לכו באמצע הלילה, אמר לו, מה אמר לו משה רבינו? אנחנו לא יוצאים בלילה, למה? אנחנו לא גנבים, גנבים הולכים בלילה, אנחנו הולכים ביום. היום השתנה הצבעים, הם הולכים גם ביום, פעם, הדבר כזה שגנבים הולכים בלילה, נפלא ביותר, לא? אומר משה רבינו, אנחנו לא הולכים בלילה, הולכים רק ביום. אז למה כתוב כאן לילה? אומר רש"י, זה כבר בלילה, הוא שחרר אותם, וזה לילה. רבותיי, אני רוצה לשאול עוד שאלה של ספר ערוך השולחן. אומר לנו בעל ההגדה, אני מתאר לעצמי שכבר הוצאתם את ההגדה מהארון, אם לא, יש הגדה יפה, נקראת ברוך יומרו, שיצא לפני שנתיים, כדאי להוציא אותה כבר עכשיו ולהתחיל ללמוד בה. כתוב בהגודל של פסח, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. רבותיי, לא כתוב כאן להגיד וורטים, לא כתוב להגיד רעיונות. אתם יודעים מה צריך לעשות בליל הסדר? לספר. לספר סיפור יציאת מצרים, לספר, תשב עם הילדים. רבותיי, כמה פעמים אפשר לספר סיפור יציאת מצרים? כמה פעמים? די, מכיר את זה, די, כמה אתה יכול לספר? די. מה יש לך לספר? דם צפרדע הקינים, מכיר את זה, מה יש לך לספר? מה החוכמה? החוכמה שלך שמה, לקחת כל שנה את מדרשי חז"ל וללמוד אותם ולתת דברים חדשים שלא היה, אבל לא וורטים, לספר סיפור יציאת מצרים. רבותיי, מי היחידי ביציאת מצרים שקיים את המצווה של סיפור יציאת מצרים? ביציאת מצרים, מי היחיד שקיים את המצווה הזאת? שנה ראשונה שיצאו ממצרים, אחרי זה יצאו למצרים, שנה ראשונה, נו, מי סיפר סיפור יציאת מצרים? מוישה רבנו היה היחידי, למה? כיוון שכולם היו במצרים, לא היה לך מה לספר להם. מוישה רבינו, הילדים שלו הגיעו למאיפה? למעמד הר סיני. היות והם באו למעמד הר סיני, אז הם לא היו שם. אז משה רבינו יכל לספר להם מה היה במצרים. ככה מישהו היה במצרים, מה יגיד לילדים שלו? אומר, בוא אספר לך, היה במכת דם. אומר, אתה מספר לי במכת דם. אבא, אני הייתי ביור, מתי משה רבינו עשה ככה? מה אתה מדבר? אתה מספר לי? הלכנו כל הכיתה לראות ברכת האילנות. מה אתה מספר? אתה מספר לי מה היה, אבא? אתה היית בבית, אני הייתי שם, מה אתה מדבר? היחידי שיכול לספר סיפור יציאת מצרים זה רק מוישה רבינו. טוב, נפלא ביותר. אומר בעלה גודם, מה יצא? במה? מה יצא ברבי אלעזר ורבי יהושע? מה? ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהם מסובים בבני ברק. שמעתם? רבי אלעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא, רבי טרפון, חמישה תנאים הם מסובים כאן בעיר הזאת. נפלא ביותר. שואל בעל ערוך השולחן, מה הם עושים פה? מה הם עושים פה בבני ברק? רבי עקיבא, הוא גר בבני ברק, היחידי. בא לכאן רבי אלעזר בן עזריה, הגיע לכאן רבי אלעזר בן עזריה, והגיע לכאן רבי יהושע? רבי אלעזר הגדול ורבי יהושע באו לכאן? רבי אלעזר הוא היה רבי של רבי עקיבא. רבי יהושע היה רבי של רבי עקיבא. בדרך כלל התלמידים הולכים אל הרבי ליל הסדר. ורבי אלעזר הגדול היה גר בלוד, ורבי יהושע היה גר בפקיעין. הם באו לבני ברק להתארח בליל הסדר? מה יש לך בליל הסדר? מה הם עושים כאן אצל התלמיד שלו? כך שואל בעל ערוך לנר. רבותיי, למדנו מכאן שאפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, אתה מדבר על רבי עקיבא אבי התורה שבעל פה ועל הרבי שלו רבי אלעזר שהוא בור סוד שאינו מאבד טיפה. לא מאבד טיפה, אתה לא יכול לחדש לו כלום. מה שאמר זוכר, יש לך... אני זוכר אבל לא זוכר על מי זה מסופר. הוא לא הכל מכיר. הוא אומר, ספר עוד פעם, מה שספר? אומר, כל הלילה ספר, מה? דברים חדשים שלא שמענו. אבל אמר בלספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. שוב פעם. רבותיי, בואו נלך הלאה.
והשאלה הבאה שאני רוצה להציג, בעזרת השם, תכניס אותנו קצת לתוך העומק, והעומק שאנחנו רוצים להציג, הוא בסייעתא דשמיא, מופיע בכתבי הארי בפרשת שמות על ההתחלה. שימו לב. רבותיי, תראו דבר יפה. כשמוישה רבנו הולך עם הצאן של יתרו, איך שהוא הולך עם הצאן של יתרו, הוא רואה סנה, הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. נו, ברגע שמשה רבינו רואה את זה, מה הוא אומר? אסור ענה וערה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה. והיה הרשם כיסר לראות, ויקרא אליו האלוקים מתוך הסנה, ויאמר אל משה, ויאמר משה, משה, ויאמר הנני. ויאמר אל תקרא ולום, שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש היא. אדמת קודש הוא, יפה מאוד. הקדוש ברוך אומר לו, לך תגאל את ישראל, שמעתי צעקת בני ישראל אשר באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ, נפלא ביותר, ואני מבקש לך לך תגאל את ישראל. אני מקריא את הפסוק הבא. ויאמר משה אל האלוקים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? ישאלו אותי איך קוראים לך, מה אני אומר? אני לפני הפסוק. מישהו שאל אותו מה שמו? לא. אז למה אלה משה בדעתנו בדעתו שמישהו ישאל אותו? למה אלה בדעתו? מה ביקשו ממשה רבינו? כשהוא בא לגאול את ישראל, מה אמרו לו? הוא לקח את המטה, זרק אותו, נהיה נחש, הביא ידו אל חיקו, נהיה מצורעת, לקח דם, זרק, נהיה אדם. באו לסרח בת אשר, אמרו לה, הגיע בן אדם, עשה, זרק את המטה, שם את היד. מה אמרה סרח בת אשר? הוא אמר משהו? לעשות מופתים, זה בבא מתחיל, זה לא. אז אמר משהו? כן, אמר פקוד יפקוד. פקוד יפקוד, זה המגואל. יפה מאוד. מישהו שאל אותו מה שמו? מה אתה מחפש מה שמו? מאיפה בא למשה רבינו רעיון שמישהו ישאל אותו מה שמו? שאלת האר"י הקדוש. אומר האר"י הקדוש, תשובה נפלאה, רבותיי, נחזור בחזרה למה שדיברנו בעבר. יש מחלוקת, חוץ מדברי הגמרא במסכת נדרים בדף למד ב', שואלת הגמרא, מה קרה שאבותינו ירדו למצרים 400 שנה? מה קרה? עשה אברהם אבינו אגריה בין תלמידי חכמים, מה אומרים חז"ל? כיוון שהוא שאל במה זה הקירה שינה, חז"ל בין נדרים למד ב'. אני לא מדבר על הגמרא, אני מדבר על שתי דעות שכתוב בחז"ל, לא בגמרא, אלא מדובר במדרשי חז"ל, בדברי הקבלה, הזוהר וכדומה. יש מחלוקת אם הירידה למצרים היה בעוון מכירת יוסף, או הירידה למצרים היה בעוון אדם הראשון. כותב אור החיים הקדוש, והזכרנו את זה השנה פעם באיזה שיעור, ארמי עובד אבי וירד מצרים, הכותב הזוהר הקדוש, ארמי עובד אבי, מה זה ארמי? זה הנחש שהיה ערום. הלך ופיתה את אדם הראשון לאכול מעץ הדעת, זה ארמי עובד אבי, וירד מצרים, ירדנו לתקן את חטא אדם הראשון. כך כותב הזוהר הקדוש. רבותיי, כשאדם הראשון חטא ולא שמע לדברי הקדוש ברוך הוא, שאמר לו לא לאכול מעץ הדעת, הייתה פגימה בשם השם, מפגם שם השם. איזה שם השם? אומר האר"י הקדוש, כולם ידעו שהשם שנפגע, אתה יודע מה השם שנפגע? הוא שם שנקרא יוד ה' וו ה', זה השם שנפגע. כותב האר"י הקדוש, ואני לא מבין מה הוא אומר, אני רק אומר מה כתוב. בשם הוויה שמורכב משתי אותיות ה', יש חמישה חסדים וחמישה גבורות. חמישה חסדים וחמישה גבורות, נפלא. אם יש בשם הוויה חמישה חסדים וחמישה גבורות, פירוש הדבר שיש לך, הוא פגם בעשרה חלקים של שם השם. אם הוא פגם בעשרה חלקים של שם השם, כשאתה מכפיל שם השם של הוויה בעשרה, כמה קיבלת? 260. משה רבינו ניגש לסנה, שהסנה מסמל את מה? הסנה מסמל את גלות מצרים. וירא השם כי שר לראות. מה זה שר? כמה זה שר בגימטריה? שר? 260. משה רבנו ניגש לראות, אומר, מה הסנה הזה? הסנה הזה צריך להיות בתוך הסנה שמסמל את הגלות, צריכים להיות 260 שנה. פתאום הקדוש ברוך הוא קורא לו מתוך האש, וירא השם כי שר לראות, הוא שר לראות למה עם ישראל נמצאים בגלות עד שנת 260. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא, אתה הולך לגאול את ישראל. שואל משה רבנו, מה? אני הולך לגאול, איך אני הולך לגאול? אם אני אבוא לגאול ואני אגיד לעם ישראל, הגיע הזמן הגאולה, יגידו לי, איך מן הגאולה? עכשיו שנת 209. אמרנו שצריכים להיות בגלות עד מתי? עד שנת 260. איך יכול להיות שיוצאים קודם? אני אבוא אליהם ויגידו לי, מוישה, לא הגיע הזמן. למה לא הגיע הזמן? כי חלפו רק 209 שנים. וכמה צריכים להיות פה? 260. כי פגמו בשם הוויה שני החמש גבורות חשם חמש חסדים. אני אבוא אליהם ואני אגידו, מה שמו? איך יכול להיות?
ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. משה רבנו, יש לך טעות. השם שפגם אדם הראשון, אתה יודע באיזה שם הוא פגם? השם שנקרא א', ה', י', ה'. וכמה זה הגימטריה שלו? 21. 21, שני ה' עם חמישה גבורות, חמישה חסדים. 21 כפול 10, כמה זה? 210, הגיע הזמן הגאולה. זהו. זה מה שאמר לו. עד כאן דברי הארי הקדוש בקצרה. נפלא ביותר. אחרי שהבנו את העניין הזה, אני חוזר. משה רבנו היה בטוח שפגמו בשם שנקרא הוויה. והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא. פגמו בשם שנקרא א' יהודי, מסתם ביותר. רבותיי, מה זה השם הזה? מה זה השם? היה אנחנו אומרים, היה ובביה, אלוקים זה מידת הדין, עדנות אנחנו... מה זה השם הזה א' יהודי? המון דברים יש לדבר על זה, לא זה הזמן שלנו, אני רק רוצה לקחת נקודה אחת. רבינו בעל הטורים, שם בפסוק בפרשת שמות, כותב בעל הטורים. השם הזה מסמל, אתה יודע את מה? אומר רש"י במקום, כמו שהגמרא אומרת מסכת ברכות דף ט', כשם שהייתי איתם בגלות זו, כך יהיה איתם בגלות אחרת. כך הוא אומר. הרמב"ן אומר, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. אומר בעל הטור עם השם הזה, מספרו 21. 21 זה הראשי תיבות של שלושת האבות. אברהם זה אחד, יצחק זה יוד, ויעקב זה יוד. יוד, יוד ואלף, כמה זה? 21. ממשיך בעל הטורים. וכן, גימל, מילים ראשונות ביוד גימל מידות של רחמים. מה הם? השם, השם, א' למד. השם מתחיל ביוד, ועוד יוד, ואלף. ביחד זה יוד, יוד, א', כמה זה? 21. וכן תמצא, אומר בעל הטורים, איך מתחילים חמישה חומשי תורה, החומש הראשון בבית, החומש השני ואלה שמות, החומש השישי ויקרא, הרביעי וידבר, והחמישי אלה. עד כמה יש לך? שלושה ואבים, כמה זה ביחד? 18. בית אחת, כמה זה? 20. ואלף אחת? 21. חמישה חומשי תורה, בראשי תיבות שלהם זה שם א' יהודי. נפלא ביותר. אפשר להתחיל? יופי. רבותיי, בא הזוהר הקדוש ואומר כך. אני מקריא, בלי שתמיד אני מבין מה אני אומר. בדרך כלל אני לא מבין מה אני אומר, אבל אני אנסה להסביר עד כמה שניתן. אומר הזוהר הקדוש, כתוב בספר בית שער להסביר את הדברים. כי הבינה נקראת בשם א' יהודי, והבינה היא השם העתיד. דהיינו, ענה אזמין לאולדה, ענה אזמין לאתגליה, אם אני אסביר את הדברים. השם שנקרא א' ה' יהודי, הוא שם של יציאה ממוות לחיים, הוא שם שמסמל ידה ממוות לחיים, מטומאה לטהרה. אם אני מסמל את העניין של יציאה ממוות לחיים, תכף נסביר, נסביר בבקשה מטומאה לטהרה. רבותיי, אתם יודעים מה זה נקרא בשמות רבותינו, מה שנקרא שם השם, מלא במילואו, ויש שם השם שנקרא בריבועו. אז בואו ניקח. רבותיי, ניקח שם שנקרא א', ה', י', ה' במילואו. איך כותבים במילואו? אומר הגאון מווילנה בביורו לספרא דצניעותא. א', כותבים א', ל', פ'. נכון? יפה. כמה זה א', ל', פ' בגימטריה? 111. ה', אומר הגאון מווילנה, כותבים ב-ה', ה'. יש כאלה שכותבים ב-ה', א', יש שכותבים ב-ה', י'. הוא אומר ה' ה'. כמה זה ה' ה' בגימטריה? 10. כמה יש לכם כבר? 121. אחרי זה מה יש לך? י'. איך כותבים י'? י' ו' ד'. כמה זה? 20. כמה יש לכם כבר? עוד ה' כמה זה? 151. יפה מאוד. שם א' ה' י' ה' במילואו, הגימטריה שלו 151. אומר הגרו, מקווה כמה בגימטריה? 151. פירוש הדבר, שאתה נכנס לטבול במקווה, אל תבדוק אם המים חמים. כשאתה נכנס לטבול במקווה, צריך לכוון שנקרא שם שנקרא א' י' ה'. למה? כי השם הזה זה יציאה, זה אזמין לילדה. זה השם שמזמין אותך ללידה. מתי אתה הולך לטבול? כשאשתה צריכה להתאר מטומאת נידתה, אז היא הולכת לטבול, נכון? ואז היא מוזמנת ללידה, אז היא יכולה ללדת. פירוש הדבר שהשם הזה הוא עד מללידה, הוא מביא חיים לעולם, זה השם שנקרא א' יהודי. למה? כי במספר גימטריה של השם שנקרא היה במילואו, הגימטריה שלו כמה? 151, זה הגימטריה של מקווה. הלכנו הכל בסדר עד כאן, אפשר להמשיך. עכשיו בוא נלך לגימטריה שנקראת שם השם בריבוע.
שמעתם פעם שם השם בריבוע? אני אסביר את זה. בריבוע, פירוש הדבר, שאתה לוקח אות ועוד אות. למשל, אתה כותב את השם יוד, היי ווי. איך עושים אותו בריבוע? פעם אחת כותבים יוד, אחרי זה כותבים יוד היי, אחרי זה כותבים יוד היי וו, ואחרי זה כותבים יוד היי וו היי. זה נקרא, כמעט זה נקרא, שם השם בריבוע. יפה מאוד. אם אתה רוצה לדעת איך עושים את זה בריבוע, יוד כמה זה בגימטריה? 10. אחרי זה יוד היי כמה זה? 15. כמה יש לך כבר? 25. אחרי זה יוד היי וו כמה זה? כמה זה יוד היי וו? 21. אז כמה יש לנו כבר? 25 ועוד 21 כמה זה? 46. אחרי זה יוד קי וו קי כמה זה? 26. אז כמה יש לך ביחד? 72. כמה זה 72? חסד. חסד. אומר לנו הארי הקדוש, הוויה בריבוע חסד. יפה מאוד. רבותיי, תחזיקו חזק. הגענו לשם שנקרא א' ה' י' ה'. א' לבד כמה זה? 1. א' ה' 6. כמה יש לך כבר? 7. א' ה' י' כמה זה? 16. כמה יש לך 16 ועוד 7 כמה? יפה מאוד. ועוד א' ה' י' ה' מלא? 21. כמה זה ביחד 23 ועוד 21? כמה זה 44? מה זה? איזה מילה זאת? דם. למדנו ששם א' י' ה' בריבוע הוא דם. למדנו? יפה מאוד. פירוש הדבר שכל זמן שיש דם אתה לא יכול להיטהר. מתי אתה ניטהר? כשמפסק הדם. אתה נכנס לשם שנקרא איה ותובל בתוך מקווה, שהגימטריה של איה במילואו כמה זה? 100 כמה? 151 של מקווה. ושאתה נכנס לטבול, זה המחשבה שאתה מוציא ממך מהיסוד הגדול של לידה שנעשה בתאריך ביסוד הזה. עד כאן הבנו? נפלא ביותר. רבותיי, יוצא שמה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שואל איך אני אגאל, מה הוא אומר לו? ויאמר אלוקים אל משה דם אשר דם, ויאמר כה תאמר לבני ישראל דם שלחני עליכם. למה? כי השם א' י' ה', א' ה' י' ה', מה הגימטריה שלו? בריבוע כמה הוא? דם. מה הוא אומר לו? אני מבקש, אתה רוצה לדעת איזה שם יגאל אותך? אתה יודע איזה שם יגאל אותך? דם, דם, דם. עכשיו אתם מבינים למה שמים על המשקוף ועל המזוזות בשלוש מקומות דם? למה שמים שלוש מקומות דם? אתה יודע למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו שהשם של הגאולה יהיה א' ה' י' ה'. מה השם של א' ה' י' ה'? מהו? בריבוע. מהו? דם. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אני אגאל אתכם בשלוש פעמים דם, על המשקוף ועל שתי המזוזות, כנגד שלוש שמות שנקראים אהיה. נפלא ביותר. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן יסוד נפלא. אם אתה אומר ששימת הדם על המשקוף ועל המזוזות מסמלים את אברהם, יצחק ויעקב, גם זה שם שנקרא 21. למה 21? כי אברהם זה א', ויצחק ויעקב זה שני יהודים, אז זה 21. אם זה 21, גם זה גימטריה של א' ויהודי. הכל מתחבר למעלה. רבותיי, אם ככה נוכל להגיע לדברי הארי הקדוש. אומר הארי הקדוש, אם העניין של השם הזה שנקרא א' ויהודי, זה יציאה ממוות לחיים. זה יציאה לתהליך של לדעדה לך. יציאת מצרים זה לידה של עם ישראל. עם ישראל נולד במצרים. איפה זה נאמר? פסוק בספר יחזקאל. מה אומר הנביא פסוק בספר יחזקאל? ביום הולדת אותך. הקדוש ברוך הוא הוליד אותנו במצרים, לשון חז"ל, כעובר שנמצא במעי בהמה ומושמטים אותו החוצה. יוצא שהיציאה ממצרים היא בדם. כותב הארי הקדוש, לכן המכה הראשונה שיש לנו במצרים היא מכת דם. אתה יודע למה? כי זה תהליך הלידה של עם ישראל. והגמרא בנידה אומרת שאין לפתיחת הקבר בלא דם. אין אפשרות ללדת בלי דם. והלידה היא בדם. אומר הארי הקדוש, אם לא כן, היה נחנק העובר. כותב הארי הקדוש, לכן הקדוש ברוך הוא אמר למוישה, המכה הראשונה תהיה דם. אתה יודע למה? א' כל כי זה שם העקב, והשם הזה מסמל לידה, כמו שאומר הזוהר הקדוש, ועם ישראל נולד במצרים. והרי הקדוש ממשיך שהצפרדיה שמקרקרת זה כעין צעקת היולדת שצועקת על המשבר. כי כל מכות מצרים מכוון כנגד לידה של עם ישראל. הכל תהליך של לידה. וזה מה שנאמר ביום הולדת יצחק. פירוש הדבר שמה? שהעניין הזה של הלידה נפתח בדם, כי זה התהליך.
והקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, יהיו מכות, אבל הסוף יהיה מכת דם, שם יהיה לידה, הלידה מתרחשת עם דם. וזה נאמר, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. באמצעות הדם הזה יהיה לכם חיים. זה דם לידה, זה דם שיולד ילד. זה התארה שישנה כאן. השם הקם מסמל מקווה. השם הקם מסמל דם, ואוים ארלוך בדומי חיי, בדומי חיי. רבותיים, אלה הדברים. רבותיי, כולנו יודעים שאישה אחרי שהיא יולדת, היא מתחילה להניק את העובר. כמה שעות אחרי זה מגיע חלב. אומרת הגמרא, מסכת נידה דף ט', דם נעקר ונעשה חלב. דם נעקר ונעשה חלב. דם זה גבורות, שואל הארי הקדוש. דם זה גבורס, חלב זה רחמים. דם נעקר ונעשה חלב, מה התשובה? כן. למה כן? כי זה היסוד של יציאת מצרים. דם נעקר ונעשה חלב. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שיציאת מצרים במה זה ואומר לך בדמי חיי ואומר לך בדמי חיי. אומר הספר שערים דבר נפלא ביותר. הגמרא אומרת מניין המקור הזה שדם נעקר ונעשה חלב. לומד את זה פסוק בספר איוב. מי ייתן טהור מתאמה לא אחד. מה זה? מי ייתן טהור זה חלב, מתאמה זה דם, לא אחד. כמה זה לא אחד בגימטריה? כמה זה לא? 31. כמה זה אחד בגימטריה? 13, 31 ועוד 13, כמה זה? 41, ממה זה בא? מדם. מי ייתן טהור מתאמה, מאיפה יוצא הטהור? הכוונה חלב מדם, לא אחד מהדם, משם יוצא החלב. פירוש הדבר שבהתחלה זה היה דם, זה גבורות, ואחרי זה מגבורות מה יוצא לך? חלב, מה זה חלב? חסדים. רבותיי, להגיד בבוקר חסדיך, ראשי תיבות, חלב. להגיד בבוקר חסדיך זה חלב, פירוש הדבר שחלב מה זה? חסדים. מה זה דם? זה גבורות. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שמה? שמה שנראה לך דם, תדע לך שזה לא דם. למה? כי כל דם בסוף נעקר למה? לחלב. כי המושג במצרים היה ביום הולדת אותך, שם נולדת. אם ככה רבותיי, אחרי שלמדנו שהיסוד של יציאת מצרים זה דם נעקר ונעשה חלב, אז שביציאת מצרים היה דם, הגענו לחג השבועות, מה אנחנו אוכלים? חלב. למה אנחנו אוכלים חלב? כי הסיום של יציאת מצרים, איפה הוא מסתיים? במתן תורה, שם דם נעקר ונעשה חלב. לכן בעזרת השם, בעוד כמה שבועות, כל אחד יקנה כמה הררי גבינות, כדי לסמל את העניין של דם נעקר ונעשה חלב. אם ככה רבותיי, אומר הספר שערים דבר נפלא ביותר, ואומר לך בדמי חיי, לך בדמי חיי, ראשי תיבות חלב. פירוש הדבר, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, מה שנראה לך דם, זה נראה לך דם, אבל זה דם שנעקר ונעשה חלב. כשאתה רואה דם, אתה אומר, וואו, דם ואש ותמרות השן, דם ואש ותמרות השן, הדם הזה נעשה חלב. רבותיי, כשחזל אומרים, והמופתים זה אדם, אתה מבין למה המופתים זה אדם? אתה יודע למה? יש לך מופת יותר גדול מזה שדם נהפך לחלב? אתה מתפעל מברד, ברד ירד אורגינל. ברד יורד שתי גושי קרח עם למטה באמצע יש לך חמגשית. אדם הוא מתהפך בתוך עצמו. מה אדם? יורד דם ונעשה חלב, יש לך דבר יותר גדול. אומרים חזל, המופתים, אתה יודע מה זה? זה אדם, זה מכת דם. מכת דם מתהפך בתוך עצמו. זה דבר שדין מתחפש לרחמים. אם ככה, רבותיי, אומר הספר שערים, דבר נפלא. שבחו לבני הארון, שהולכים בדם עד הרכובותיהם. למה עד הרכובותיהם? רק בחג הפסח. בט"ו בשבט זה לא רלוונטי. למה? כיוון שכל העניין של פסח מהו? זה הפיכה של דם לחלב. זה הפיכה של חסדים, של גבורות לחסדים. דם זה גבורה. חסדים מה זה? זה חלב. איך קוראים לכהנים? אתם יודעים איך קוראים לכהנים? כהנים איך קוראים להם? חסדים, איפה אתם יודעים? תומך ואורך לאיש חסידיך. אז איך קוראים לכהן? חסדים. שהוא יושב בתוך הדם, מה זה? זה גבורות. שבחו לכהנים שבדם קורבן פסח, הם עושים את הפיכת החסדים לגבורות. שמה? שהחסדים מסתובבים בתוך הגבורות להראות לך שמה? שהגבורה עצמה בא מסתובב החסד. אין לך שבח יותר גדול מזה. אתה רואה מישהו נותן מכות ואומר, טמבל, המכה הזאת, היא תצמיח לו את הישועה הכי גדולה. אז יש לך יותר חלב מהדם הזה. מה שנראה לך המכה הכי גדולה, זה השבח הכי גדול. רבותיי, אם ככה בסייעת השם נוכל להבין,
כל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. כל אחד יכול לספר דבר ראשון ביציאת מצרים פרטית שלו. לכל אחד יש יציאת מצרים. מה שהיה נראה לו הדבר הכי גרוע היום, בסוף יתברר לו שזה הנס הכי גדול. זה החלב הכי גדול. אבא לי, הכל בסדר. בסוף יתברר שמה שאיחרת אותי, את האונייה, מה קרה? איחרת את האונייה, מה? נכנס לך קוץ בנעל. הוא אומר, בסוף מה קרה? בסוף יתברר שמה? שהאדם הזה הפך להיות חלב. פירוש דבר שהספינה טבעה, ככה מביאה הגמרא במסכת נידה. אומרים חז"ל השם הזה, א' יהודי אשר יהיה, מה זה בא לומר? כשם שהייתי איתם בגלות מצרים, ככה יהיה איתם בגלות הגלויות הבאות. שמה? אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא רק בגלות מצרים, בכל גלות וגלות זה ככה. ללכת ולמצוא שבתוך הגבורות יוצא חלב, מתוך הדם נעקר ונעשה חלב, מתוך הדינים נעשים רחמים. רבותיי, אומר בעל הגדה, כל שלא אמר שלושה דברים האלה בפסח, לא יצא ידי חובתו. מה צריך להגיד? פסח, מצה ומרור. זה הסדר? קודם כל היה לנו מרור, ואחרי זה הפסח מצה. אתה אומר שלא כסדרו. קודם היה רע, אחרי זה נהיה טוב. כשאנחנו מגיעים לליל הסדר, מה אתה אומר? אומר, ריבונו של עולם, היום אני אומר לך תודה רבה על המרור. כי אם לא היה מרור, לא היה פסח ומצה, ממה נהיה פסח ומצה? פסח ומצה נהיה בגלל מה? בגלל מרור. רבותיי, כמה פעמים ביום אתם אומרים את השם הללויה? כמה פעמים? לפחות 10 פעמים ביום אנחנו מזכירים את זה, לפחות 10 פעמים. מה זה השם הזה הללויה? הללויה, מה זה השם הזה הללויה? מה השם הזה? אז אני אומר דבר אחד, דבר ראשון מה שכתוב במפרשים, זה שתי שמות. זה שם שנקרא אדנות, א' ד' נ' י', וביחד עם שם שנקרא א' י' ה'. למה? הלל. הלל זה 65, זה אדנות, אחרי זה מה נשאר לך? וב יהודי, כמה זה? אלפי יהודי, זה חיבור של שתי שמות, רק אנחנו לא יודעים, אנחנו אומרים הללויה, זה הכל טבעי. אבל הללויה זה עוד שם, מה זה הללויה? אתם יודעים כמה זה? זה גימטריה של מה? של 86, מה זה 86? דין! על דין אתה אומר הללויה? אומר ודאי שכן. אחרי שעברנו את מצרים וראינו שיש לנו דינים, והדינים הפכו להיות חלב, היום על הדין אני אומר הללויה. כי אני יודע שאין דין, כי כל דם נעקר ונעשה חלב, אז אני יודע להגיד הללויה. אז כל שלא אמר שלושה דברים אלה בפסח לא יצא ידי חובו. מה הסדר? פסח, מצה ומרור. תודה רבה ריבונו של עולם על המרור, תודה רבה על הדם. למה? כי הדם נעקר ונעשה חלב. אומר הספר אוזניים לתורה דבר נפלא. איפה אתה רואה את מידת ההפיכה של הדין, מדין לרחמים? איפה אתה מוצא את זה? אומר דבר יפה מאוד, במים אתה רואה את זה, למה? תראה, אומר דבר מעניין מאוד, היור נהיה אדם, וואו, אין מה לשתות, השם ירחם. המצרים אין להם מה לשתות, חפשים לשתות, אין. אבל מאותה מכה, מה קרה? היהודים, מה נהיה איתם? נהיו מיליונרים, מה? מכרו כל פחית ב20,000 שקל. אתה לא רוצה, תשתה דם. נו, ממכה זו ישירו בני ישראל. ראיתי בספר תהילתי יספר, אומר דבר מאוד, יפה מאוד. כתוב בדם ככה כתוב, ועל כל מקווה ממהם ויהיו לדם. והיה אדם בכל ארץ מצרים, אז שואל להבנתי, ויהיו או והיה? הוא אומר, איפה שכתוב והיה, לשון, שמחה. איפה כתוב ויהיו, לשון, צער. אז איך אתה כותב מילה אחרי מילה? ויהיו דם והיה אדם. הוא אומר, פשוט מאוד, למצרים היה צער, ליהודים היה שמחה. אז ויהיו דם היה למצרים, והיה דם למי? ליהודים. פירוש דבר, זה היה שמחה, לזה עשה צרות, לזה הביא פרנסה. פירוש דבר, שהדבר שמביא הפוך על הפוך, אין לך דבר יותר גדול מאשר מיאור עצמו. במכה דם שאומרו אין מה לשתות, בסוף מה? מזה התפרנסו, נהיה הפרנסה הכי גדולה. הגענו לים סוף, מה אתה רואה? הוא מטביע את כולם, והמצרים, היהודים פחדו, וואו, יבוא המצרים מאחורה, יתבטשו עלינו. בסוף מה קרה? שהמים האלה שהרגו את המצרים, משם היה הכי הרבה כסף שקיבלו ישראל. מה כתוב בפסוק? תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. מה שיוצא ממצרים היה גרגירים לעומת מה שהוציא היה. מה ללמד אותך? שמה שנראה לך הכי דפוק, בזמן הבא יהיה הכי טוב. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן, שהשם הזה שנקרא א' י' ה', מה הוא מסמל? מסמל את העניין של דם. אם זה מסמל את העניין של דם, זה דם נעקר ונעשה חלב. רבותיי, זה לא חד פעמי. זה לא חד פעמי, זה לא היה רק ביציאת מצרים. זה נעשה בכל שנה ושנה, בכל בית ובית, בכל אירוע ואירוע. אין לך יהודי שאין לו את הדם שלו, אין לך יהודי שלא חטף את המכה שלו, אין לך יהודי שלא חטף את הצער שלו, לכולם יש את הצער הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה סובל, תזכור, ואומר לך, בדמי חיי, בדמי חיי, תזכור שדם נעקר ונעשה חלב, ואומר לך, בדמי חיי, בדמי חיי. פירוש דבר, לך בדמי חיי חלב, לומר לך, אין לך מה לדאוג,
מזה עצמו יוולד לך ישועה, ממכה עצמה מסמל רתיעה. איפה לומדים את זה? לפני שהקדוש ברוך הוא מתחיל לצוות אותנו על יציאת מצרים, מה הוא אומר הדבר ראשון? החודש הזה לכם ראש חודשים. למה הוא התחיל בזה? כיוון שהירח, כנסת ישראל, עם שאלה למה? לירח. ירח בסוף החודש נעלמת, נדה, אין לו רואים כלום. אין ירח, חושך, הכל חושך. אבל עוד מעט החושך יהפוך להיות חלב. לאט לאט, חכה כמה דקות. החודש הזה לכם ראש חודשים, זה התחלה. היה חושך, עוד כמה ימים תראה את החיוך. תראה את הבננה יוצאת, מחייכת לך. אתה רואה אותה לבן? אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, הכל נהיה לבן. מתוך החושך! המצווה הראשונה שמצווינו במצרים, החודש הזה לכם ראש חודשים. רבותיי, תזכרו שכל צרה וכל יגון יהפוך לכם את מה? מדם יהפוך להיות חלב. זה היסוד הגדול שכתוב כאן. אם אלה הדברים, רבותיי, נוכל להבין למה הרבים של רבי עקיבא באו אליו. רבי אלעזר הגדול, רבי יהושע, מה הם חפשים אצלו? כי הגמרא בסוף מסכת מכות מספרת סיפור שפעם הלכו כל הקבוצה תנאים הזאת, רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע, הלכו. איפה הם הלכו? בירושלים. פתאום הם רואים שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. שועל. התחילו לבכות, אמרו לו, מה אתם בוכים? רבי עקיבא צוחק. ומה אתה צוחק? מה אתם בוכים? מקום שנאמר בו, הזר הקרב יומת, עכשיו שואלים, הלכו בו? הוא אומר, לכן אני צוחק. מה מצחיק אותך? אמר להם, אם כתוב שהשבועה, שמה, שהלכו, יש שואלים הולכים שמה, שואלים, הלכו בו, תתקיים הנבואה הבאה, מהי הנבואה הבאה? עוד ישבו זקנים וזקנות בחובות ירושלים. ממה זה דומה? אתם יודעים למה זה דומה? למי שזוכר פעם היה גובלנים, אתם זוכרים שהאימהות שלנו היו עושים גובלנים? היא באה הביתה, אמא הייתה עושה גובלן, היה ציור כזה יפה, נכון? תמונה של שתי זקנים שיושבים לתחנת הרוח עם 17 ברבורים שאוכלים שם. אתם זוכרים את התמונות, היו סורגים בלילה שככה שלא ישעמם, אז היו שומעים חדשות ועושים ברבורים. נפלא. נכנס אחד הביתה, הוא רואה את הסבתא יושבת צורגת, הוא רואה בצד השני נראה כמו ארון סעף של בזק. קבלים חוטים מהצד השני לצד הזה. הוא רואה, מה גברת, מה, אין לך מה לעשות, רק להכניס חוטים שם, תראי מה הולך פה, גז חשמל, מה זה הדבר הזה? מה אומרת לו הסבתא? מותק שלי, אתה מסתכל על הצד הלא נכון. בוא, היא הופכת לו את ארון הסעף, ואיתום הוא רואה שני זקנים ליד תחנת הרוח, עם שני ברבורים, ושתי זקנים, וזקן יושב עם נרגילה ככה, עם כזה, ומסתכלים משקפת על הספינה שבאה מרחוק. מה ראית? אתה ראית ארון סעף, אתם רואים מה? ברבורים, אתם רואים? שואלים הולכים! אני רואה זקנים וזקנות ברחובות ירושלים! אתם רואים את הדם, אני רואה דם נעקר במעשה חלב! אומר ארוך השולחן, כדי להתעודד מחורבן הבית, למי הולכים? אתם יודעים למי הולכים? לרבי עקיבא. למה? רבי עקיבא ידע תמיד להסתכל על כל מבט בחיוך. אמר, אין מצב של דם. מכל דם נעשה חלב. אמר לי פעם יהודי, רבי עקיבא היה דורש כל קוצים שבתורה. כל קוץ שדוחפים לך, בסוף יהיה מזה דרשה. מכל קוץ שתחטוף, בסוף יהיה דרשה. רק סבלנות. סבלנות! כל קוץ שתחטוף. אם ככה, רבותיי, בסייעתא דשמיא, תשימו לב לדבר נפלא. יציאת מצרים לא היה חד פעמי. אנחנו כל שנה יוצאים מצרים בכל דור ודור, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא מצרים. אין אחד שאין לו מצרים שלו, לכל בן אדם יש מצרים. אחד יש מצרים כי אין לו פרנסה, אחד יש מצרים כי אין לו בריאות, אחד יש לו מצרים כי הוא לא התחתן, אחד יש לו מצרים כי הוא כן התחתן, כל אחד עם המצרים שלו. כל אחד עם שלו! אומרים לנו רבותינו, תדע לך, כל דם נעקר ונעשה חלב, מכל דבר תבוא ישועה. ולכן אנחנו אומרים, תדע לך, אתה מודה לקדוש ברוך הוא הללויה גם על מידת הדין שנקראת מידת אלוקים, גם על זה אתה מודה. כמו שאתה מודה לקדוש ברוך הוא מה, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מאבל יום טוב, מאפלה לאורה, לאור גדול, משעבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה, לכל אחד, בכל צרה שלו, בכל יגון שלו, בכל שעה קשה שלו, שתמיד יזכור את יציאת מצרים. מה? תזכור שהקדוש ברוך הוא אמר, מכה ראשונה היא דם. למה מכה ראשונה היא דם? זה השם שנקרא א' י' ה'. מה זה השם הזה? זה שם של הולדה.
זה שם של הפיכה מטומאה לטהרה. מה שאתה רואה עכשיו, את המצב שאתה נמצא בו, שיא הטומאה, אל תדאג, אתה תספך לטהרה. זה היסוד, תשים את הדם על המשקוף שלוש מקומות. העקה אשר העקה שלוש מקומות, כי דם נעקר ונעשה חלב, זה היסוד הגדול. מתחילים בפסח בלידה, אומר הארי הקדוש, ביום הולדת אותך, וגומרים בחג השבועות עם הררי גבינה, כי שם הכל דם נעקר ונעשה חלב. זה היסוד של יציאת מצרים, וכל יהודי מהמיצר שלו בעזרת השם, יצא מהמיצר בשנה זו. ועכשיו רבותיי, הגענו אל הבחירות. רבותיי, בשבוע הבא ביום שלישי מתקיימים בחירות בארץ ישראל. אני רוצה לומר דבר אחד, והדבר הזה פשוט לחזור עליו. לא מזמן דיברנו על הבחירות, לא עבר הרבה זמן, שנה, עבר בחירות. אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. רבותיי, בעוד 10 ימים יהיה פסח. במוצאי שבת, לא הקרוב הבא, יהיה פסח. בפסח אנחנו נספר באוזני הבנים שלנו, והגעת לבנך ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך. הולכים לספר את סיפור יציאת מצרים. אחרי שגומרים לספר את סיפור יציאת מצרים, מתחילים לומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה, ומורדים על כל פרט ופרט לקדוש ברוך הוא, על אחת כמה כפולה ומכופלת המקום עלינו שהוציאנו ממצרים, ועשה בהם שבטים ועשה באלוהם, רשימה שלמה. כל זה מה נעשה כהכנה לקראת הכוס השני. הכל מתחילים, מסבירים כל שלב ושלב. גמרנו? לפי כך אנחנו חייבים להודות, תעלה, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, נצח, לברך, לעלו, לקלס, למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הנשים. הוציאנו מעבדות לחירות, מהגול לשמחה, מעבר ליום טוב, מאפלה לאור גדול, משעבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. וכאן באים שני פרקים ראשונים של ההלל. הללויה, עלו עבדי השם, ואחרי זה השבית השני, בצאת ישראל ממצרים. ואחרי זה באה הברכה של גאל ישראל. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר גאה לנו וגאל את אבותינו ממצרים. והגיענו הלילה הזה לאכול במצה ומרור, כן השם אלוקינו ואלוקי אבותינו הגיענו למועדים ולרגלים אחרים. הבאים לקראתנו לשלום שמחים בבניין עיריך וססים מעבודתך. ונאכל שם מן הזבחים מן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון ונודה לך שחדש על גאולתנו ועבדות נפשנו. ברוך אתה השם גאל ישראל. הסתיים החלק של מגיד בחלק הזה, גמרנו את זה בברכת גאל ישראל, הכוס השני, נגמר. חתכו לנו את ההלל לשניים. כאן נגמר ההלל, שני פרקים ראשונים. שואל הלבוש, שואל המהריל, למה אי אפשר לגמור את ההלל? תגמור, אמרת, התחלת הלל, תגמור אותו. תגמור את ההלל, אחרי זה תלך לאכול סעודה. כמה אתה כבר, ברוך השם, 3 שעות אומר, תגיד עוד 15 שעה, עוד 20 דקות. מה קרה? חתכו לנו לשניים. שם מתחיל שולחן עורך, כל אחד לפי השולחן שלו. יש כאלה שהשולחן עורך שעתיים, יש כאלה שולחן עורך חצי שעה, כל אחד לפומדר גדילי. טוב, נפלא ביותר. גמרת! אתה מוזג את הכוס הרביעי. מה אתה אומר? שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך. כך מתחיל הכוס הרביעי. ואז מה? גמרת שפוך המוסחו, אתה סוגר את הדלת, מתחיל הלל. לא לנו השם, לא לנו כלשמך, תן כבוד! מה כתוב כאן? חוזרים פעמיים. לא לנו, לא לנו. אתה מדבר למי? אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אחרי שעברת את כל סיפור יציאת מצרים וסיפרת את כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה, וכמה אתה צריך להודות לה כל שלב ושלב, וכמה ניסים שהוציאנו מצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהם, ובכל דור בדור חייב אדם לראות את עצמו כאילו עשה מצרים, ואתה אומר תודה רבה וגמרת גאל ישראל, ועכשיו אני מכריז. לא לנו השם, לא לנו. כותב הספר בני בכורי ישראל, זה השיא של ליל הסדר. למה? כי הלבוש כותב שמחלקים את ההלל לשתיים, כי החלק הראשון של ההלל הוא להודות על העניין של יציאת מצרים. ולכן בצאת ישראל ממצרים שייך קודם. מכאן ואילך אנחנו מכריזים מה המסקנה שלנו. גמרנו את הסעודה, תודה רבה, מכאן ריבונו של עולם. אנחנו רוצים להודיע לך הודעה. תרשום מה שאנחנו מכריזים בזה השעה. לא לנו השם, לא לנו. אין לנו שום רצונות משלנו. אתה יודע מה הרצון שלנו? כי לשמך תן כבוד. הרצון שלנו, ששמו של הקדוש ברוך הוא יתגדל בעולם. אין לנו שום רצון אחר. שמעתם מה כתוב פה? אבותיי פילי פלאות. מגיע הבחירות. הבחירות האלה מונח על כף המאזניים. אתם יודעים מה מונח על כף המאזניים? לנו או לקדוש ברוך הוא? האם אנחנו דואגים לכבוד שלנו או לכבודו של הקדוש ברוך הוא? אם כבודו של הקדוש ברוך הוא מעניין אותך, שיהיה כאן שבת
ושתהיה כאן טהרה. והקדוש ברוך הוא מעניין אותך שלא יהיה כאן שלטון רפורמי. ומעניין אותך שלא יהיה שלטון של בגץ שרומס כל דבר של יהדות. אם זה מעניין אותך, תרוץ, תבחור. לבחור מפלגות שמצביעות הצבעה בשביל הקדוש ברוך הוא. שהשבת חשובה להם, והיהדות חשובה להם, והטהרה חשובה להם. אם אדם אומר, אני לא הולך להצביע, אין לי זמן. אני לא הולך להצביע, כי חבר הכנסת לא פתחו את הדרך לאומן. כי חבר הכנסת לא סידרו לי לעלות בפורים המשולש. זה עומד על כף המוזניים, פורים המשולש? אתה תעמוד בליל הסדר ותגיד, לא לנו השם, אני לא צריך שום דבר, הכל בשבילך. שקרן! אתה חתיכת שקרן! עצמך אתה מתעניין! אם מעניין אותך הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לגייס אלפים ורבבות שילכו להצביע את האותיות. והיה אדם לכם לאות על הבתים. את האותיות שמסמלות מפלגות שכולם קודש להשם, שנשמעים לדעת תורה צרופה. שמה שרבנים אומרים הם נשמעים, לא למחצה לשליש או רביעה. זה ללכת להצביע על הקדוש ברוך הוא. רבותיי, כתוב במהרש"א ובשלוש, שני מלאכים. כתוב שחגי ניסן ותשרי מחוברים אחד עם השני. א' בתשרי, ראש השנה, מקבילה לאלף בניסן. מקבילה, למאן דאמר בניסן נברא העולם, ובתשרי נברא העולם. י' בתשרי מהו? יום הכיפורים. י' בניסן מה היה? שבת הגדול. צום הרבה נקרא יום הכיפורים, שבת הגדול נקראת שבת הגדול. רבותיי, ביום שלישי הבא, י' בניסן, אתם יודעים במה הוא מקבילה? הוא מקבילה ליום הכיפורים. ביום הכיפורים לוקח הכהן הגדול טרף בקלפי. הוא לוקח את הקלפי, בתוכו יש שתי פתקים. אתם יודעים מה יש בתוכו? על אחד כתוב להשם, ולשני כתוב להזזל. הבנת? אם אתה לוקח פתק שכתוב בו להשם, הוא עולה בימין. אם אתה לוקח פתק אחר ומכניס אותו לקלפי, אתה שותף להזזל. הזזל זה כל הכוחות של הסתרא אחרא, הכל נמצא שם. אם הזזל יעלה, אתם יודעים מה המחיר? אין שבת ואין טהרה ואין יהדות ואין לימודים ואין תורה, וירדפו אברכים וירדפו לומדי תורה. ואתה תישא על הכתפיים שלך את האצלות הזאת ואת השעננות הזאת, ואת העייפות הזאת. אתה לא תלך לשים בפלפי את השם, את הפתק הזה של השם. אתה תגיד, תעמוד בליל הסדר עם הבגד הלבן, אחרי שולחן האורך תגיד, לא לנו השם, לא לשמך שקרן. רק הכבוד שלך מעניין אותך. פגעו בך, לא נתנו לך את מלוא השירות. אז מה? אתה מצביע לאנשים או מצביע לקדוש ברוך הוא? מה מסתכלים ביום אחרי הבחירות? כמה אנשים אמרו השם האלוקים, כמה הרימו פתק ואמרו להשם שעולה בימין, לא להזזל, זה מה שהם מסתכלים. יהיה מיליון אנשים שיגידו להשם, יהיה 1,200,000, יהיה תשובת המשקל מול אלה שרוצים לקחת אותנו עם מריצות לתוך המזבלה. אחד אמר באמת מה שחושבים, הוא רוצה לקחת אותנו, הלוואי יכל לטחון אותנו במטחנת בשר ולהשליך אותנו לזבל. זה מה שהם אומרים, אחד אמר את זה, יצא לך אומרים, התפלח לו, השאר אומרים את זה יפה, הוא אמר את זה מה שנקרא וולגרי. רבותיי, זה מה שהם חושבים, הם לא מתכוונים עלינו, אני לא עשיתי לו שום דבר, אתם יודעים מה הם רוצים למחוק? את השם ואת תוירוסוי, זה הם רוצים למחוק. שלא ייזכר שם ישראל כאן, זה המלחמה. אוי ואבוי, אם אנחנו נשב לליל הסדר, ונכריז לקדוש ברוך הוא, לא אילונו השם, לא אילונו, כי לשים חותן קובוין, והקדוש ברוך הוא יסתכל מלמעלה ויגיד, זה ככה אתם עושים לי, ככה אתם מתעללים בי, ככה אתם אומרים, לא לנו השם לא נשאר, כי שמך ככבוד, יכלת להכניס פסק בפלטי, בקלפי, יכלת להביא עוד 5 אנשים, 10 אנשים, אם חשוב לך כבודי, תרוץ מקום למקום, תביא עוד חיילים בשבילי. אם כך תעשה, בעזרת השם, נגיש לליל הסדר ונגיד בקול גדול, לא לנו השם, עשינו כל מה שאנחנו יכולים למען שם חותן קובוין, והתגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. אמן. הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא לזעק את ישראל, לפי כך, היבו להם תלרו המצווה שנאמר, לרחוב את...